מה הציבור הישראלי הכי פחות מבין בנוגע לחשיבות של מגילות מדבר יהודה? זו שאלה רחבה. נתחיל מזה שהעם היהודי הוא קהילת זיכרון. כל מה שכתבו יהודים בכל תקופה ותקופה, זה חלק מהמורשת היהודית של קהילת הזיכרון היהודית. כל מה שכתבו יהודים, בעברית, בארמית, ביידיש, בלדינו, באיטלקית יהודית, בערבית יהודית, בכל שפה שיהודים חיו וכתבו, ויהודים אחרים יכולים לקרוא, זה חלק מקהילת הזיכרון של העם היהודי. בעת העתיקה הגיעו אלינו 3 מגבשים. הגיע המקרא, שכולם מכירים אותו. המקרא נכתב כולו באלף הראשון לפני הספירה, ונערך בראשית האלף הראשון לספירה. אבל מלבד המקרא שמוכר לכולם, הייתה ספרייה ענקית שקוראים לה מגילות קומראן, שלא ידענו עליה. היא נגנזה. למה היא נגנזה? אפשר לשער, אבל דבר אחד ברור, הספרייה כולה כתבי קודש, הספרייה כתובה ברובה הגדול בעברית ומיעוטה בארמית, הספרייה מרתקת ויפהפייה ומרחיבה את הידע שלנו על מה היה במאות האחרונות לפני הספירה, בהיסטוריה של העם היהודי. אז קודם כל החשיבות של המגילות נעוצה בעובדה שהן פותחות לנו מדף חדש לגמרי בהיסטוריה היהודית, על המאה השנייה לפני הספירה, על המאה הראשונה לפני הספירה, ואולי גם על המאה הראשונה לספירה. כלומר, אם היית שואל חוקר מקרא, מה הספר המקראי האחרון? התשובה היא ספר דניאל. נכתב בערך ב-165 לפני הספירה. אם תשאל יהודי מן השורה, מה הספר הבא שאתה מסדר בספרייה אחרי המקרא? קרוב לוודאי שהוא יענה לך המשנה. למרות שהמשנה נערכה רק בעל פה בשנת 200. האם אתה מניח שבין 165 לפני הספירה, ספר דניאל, לשנת 200 לספירה, היהודים לא אמרו שום דבר, לא כתבו שום דבר, לא התווכחו על שום דבר? ודאי שלא, אלא שאנחנו לא ידענו מה הם כתבו. מגילות מדבר יהודה, שנמצאו ב-11 מערות בקומראן, מגלות לנו עולם שלם של יצירה, עולם מקסים, עולם מופלא, עולם שיש בו 4 חלקים גדולים. אפשר למיין את המגילות בצורות שונות, אבל בגדול, בסרטוט סכמטי, אפשר להגיד, חלק מן המגילות הן מגילות מקראיות, מצאו עשרות עותקים של ספר דברים, של ספר ישעיהו, כלומר כל אחד מספרי המקרא מלבד ספר אסתר, מלבד מגילת אסתר, נמצא בחלקו או בשלמותו בין מגילות מדבר יהודה. קודם כל זה נפלא, זה דבר מדהים, כי קודם לכן הטקסט המקראי הכתוב, הקדום ביותר שהגיע לידינו, הוא רק מסוף האלף הראשון לספירה, כתר ארם צובא. כלומר, רק מהמאה התשיעית או העשירית בכלל יש לנו כתב יד של התנ"ך, והנה פתאום אתה מקבל את ספר ישעיהו השלם, שנכתב במאות האחרונות לפני הספירה. כלומר, הוא עותק, הוא לא התחבר במאה השנייה לפני הספירה או במאה השלישית, הוא התחבר במאה השמינית לפני הספירה. אבל העותק הקדום ביותר של ספר ישעיהו השלם, שיש בידינו, הוא ממגילות קומראן. חוקרי מקרא, אוהבי השפה העברית, אוהבי היסטוריה יהודית, אוהבי העולם המונותאיסטי על כל גווניו, מאושרים לדעת שיש טקסט משובח שאיננו תלוי בפער הגדול של 2800 שנה, כן? כי מגילת ישעיהו כאמור, לפחות חלקה הראשון, התחברה בוודאות בימי בית ראשון, במאה השמינית לפני הספירה. והנה יש לך כתב יד מהמאה השלישית או השנייה לפני הספירה, שמראה לנו את הנוסח כפי שהשתמר באלף הראשון לפני הספירה. עוד פעם, קודם לכן, כתב היד הקדום ביותר של ספר ישעיהו מצוי בכתב יד לנינגרד, נאמר, שזה סוף האלף הראשון לספירה. זה מציאה כשרה, יש לך קול מהעבר הרחוק שמספר לנו, אנחנו היינו כאן, אנחנו חיינו כאן, אנחנו השארנו כאן תיעוד מוחשי ותיעוד רוחני. לכל מי שמפקפק בזיקה בין העם היהודי לארצו, הנה לך עדות נהדרת שהעם היהודי ישב בארצו וחיבר ספרים ומגילות והעתיק ספרים ומגילות באלף הראשון לפני הספירה. ויש מי שמערער על זה, ולכן דווקא הממצא החפצי הזה הוא בעל חשיבות. זה רבע אחד. אבל יש עוד 3 רבעים.
הרבע השני הוא ספרות שקוראים לה פארה-ביבליקל, כאילו, כמו שאומרים, פארה-מדיק, פארה-מדיק הוא לא רופא, אלא הוא חובש, נגיד. פארה-ביבליקל זה לא ספרות מקראית, אבל היא דומה למקרא, היא כמו המקרא, כלומר, זו ספרות שלוקחת לעצמה את החירות לספר מחדש את המקרא. היא יכולה לספר פסוק אחד, היא יכולה לספר קטע אחד, היא יכולה לספר פרק אחד, ולכתוב סביבו ספר שלם. זו ספרות מרתקת, ספרות נהדרת, שמספרת מחדש חלקים מהמקרא. דוגמה, את ספר בראשית כולנו מכירים, אבל ספר היובלים סיפר מחדש את ספר בראשית. מה הוא הוסיף על ספר בראשית? הוא הוסיף תאריך מדויק לכל מה שקרה ב-50 הפרקים של ספר בראשית וב-20 הפרקים הראשונים של ספר שמות עד מעמד סיני. ספר היובלים מוסיף על ספר בראשית מלאכים בכל מקום ומקום, חלוקה לשביעיות, שבתות, שמיטות, יובלים, 7 מועדי אדוני ב7 חודשי השנה הראשונים. כלומר, הוא מספר מחדש את התוכן של ספר בראשית עם העשרות, עם תוספות, עם זוויות ראייה חדשות. מאוד מאוד מעניין. מה זה מלמד אותנו? שהייתה חירות יצירה. במאה השנייה לפני הספירה, כשספר היובלים נכתב, היה מותר לספר מחדש את המקרא, אף אחד לא חשב שאסור. החלק האחר, ושוב, עוד דוגמה נוספת לפארה-ביבליקל, נגיד ספר חנוך, פרק תולדות אדם, פרק ה' בבראשית, שמספר לנו על השתלשלות הדורות, מספר לנו על 10 אבות העולם בין אדם ועד נוח. השביעי בדורות האדם שמו חנוך בן ירד. נאמרים עליו 4 פסוקים בפרק ה' כ"א כ"ד, ובין השאר נאמר שם, ויתהלך חנוך את האלוהים ואיננו, כי לקח אותו אלוהים. פסוק אחד. על הפסוק הזה נכתבו 3 ספרים. מצאנו את ספר חנוך הראשון, שנכתב בארמית, בקומראן. זה נפלא. לא ידענו שיש ספרות שלמה על חנוך, שמקורה עברי, ארמי, אז מצאנו על פסוק אחד ספר שלם. ויש עוד הרבה דוגמאות כאלה. יש נגיד ספרים שקוראים להם צבאות השבטים. כולנו מכירים את 12 שבטי ישראל, בניו של יעקב, אבל לא ידענו שיש צבאת לוי וצבאת יוסף וצבאת ראובן, ויש לנו ספרות שלמה. כלומר, מצאנו את הנוסח המקורי של צבאות השבטים. למה אני מדגישה נוסח מקורי? משום שהיה לנו מידע עמום על הספרות הזאת, שקוראים לה פארה-ביבליקל, או קוראים לה ספרות חיצונית, או קוראים לה ספרות פסאודו-אפיגרפית. איפה היה המידע הזה? הוא נשמר בכתבי קודש של קהילות שונות, אבל לא בשפה העברית. התרגום האתיופי לשפת הגז נשמר בקהילה של ביתא ישראל באתיופיה. הנושאים הראשונים שהגיעו במאה ה-19 לאתיופיה, נושאים מדענים, שהגיעו במאה ה-19 לאתיופיה, הביאו משם את ספר חנוך בשפת גז. גז הוא שפה שמית, וספר חנוך השלם מצוי בשפת גז, שהיא שפת קודש שמית ולא שפה אפריקאית, אלא שפת קודש שמית שמשמשת הן את היהודים והן את הנוצרים באתיופיה. אז מצאנו שם במקבצים של יהודי אתיופיה את ספר היובלים ואת צבאת השבטים ואת ספר חנוך, והיו תרגומים שלהם לכל השפות, אבל לא ידענו, לא הכרנו את המקור. והנה מגילות קומראן נותנות לנו את ספר חנוך המקורי, את צבאות השבטים המקוריות. זה דרישת שלום מהעבר הרחוק. אמרתי, זה מחולק ל4 חלקים. כן. אני אומר עוד בקיצור. לא, אני רק בבקשה. ברשותך, כן, אני אשמח שתמשיכי, ובטח, כן, בבקשה. אני רוצה קודם כל, לפני שנתקדם לשאר הרבעים הנוספים, להציג אותך רגע, אם זה בסדר, רק להגיד למי שאולי לא מכיר, שבעצם את פרופסור רחל אליאור, את אחת הפרופסוריות הבכירות בישראל ביותר לקבלה, את מלמדת באוניברסיטה העברית, ומתעסקת רבות בפענוח מגילות מדבר יהודה. תחום ההתמחות שלי הוא היצירה המיסטית של העם היהודי בדורות שונים, משום שהיצירה המיסטית היא היצירה של הנרדפים והמושתקים והמצונזרים, שנמנע מהם לחיות לפי הבנתם ולפי ערכיהם. כשעולמם חרב, עולמם המוחשי חרב, הם כותבים כתיבה שמתעדת את מה שהם מאמינים בו כראוי, כנכון, כמקודש, כמקווה, כמיוחל. מגילות קומראן
בחלקן הגדול, מלבד החלק המקראי שהוא קודם, מגילות קומראן, שהתחברו במאה השנייה לפני הספירה ובמאה הראשונה לפני הספירה, אלה מגילות שנכתבו בידי חוגים שהגדירו את עצמם הכהנים לבית צדוק ואנשי בריתם. כלומר, יש להם אופי כהני מובהק. אופי כהני זה ברגע שמדברים על כהנים ומלאכים ומקדש וקורבנות ומשמרות כהונה, דברים שכהנים ולוויים מתייחדים בהם. אז את מגילות קומראן ברובן כתבו הכהנים לבית צדוק ואנשי בריתם, כמו שהם מעידים במפורש, במגילות שונות, בסרך היחד, בברית דמשק, בסרך הברכות. כלומר, יש לנו הרבה עדויות מפורשות שהם מגדירים את עצמם בשם בית צדוק הכהנים, או הכהנים לבית צדוק, או הכהנים לבית צדוק ואנשי בריתם, הם חוזרים על הייחוס הזה. בית צדוק זו משפחת הכהונה הגדולה, אלה ילדיו של אהרון, אב בן, אב בן, אב בן, מימי אהרון בן עמרם עד ימי עזרא הסופר, שמונה בפרק ז' את כל השושלת הכהנית. עזרא הסופר היה כהן גדול מבית צדוק, וההמשך בימי בית שני, ממשיכים הכהנים לבית צדוק, עד ימיו של חוניו בן שמעון, שהודח בשנת 175 לפני הספירה, בידי המלך אנטיוכוס אפיפנס, והוא הודח בגלל מחלוקת על הלוח. אבל אני רוצה לחזור לחלוקה של 4 רבעים של מגילות קומראן, משום שזה בדיוק שייך לנושא של המחלוקת על הלוח. כן. אני רק אגיד שאני מאוד מאוד מעניין אותי, אני אשמח שנגיע לזה אולי מיד אחרי שתסיימי, את הסיבות ללמה בכלל המגילות האלה נגנזו מלכתחילה. אמרת שזה ממש שנוי במחלוקת. אני אשמח להבין את הדברים שם. אז תסיימי בבקשה, כן, את הרבעים. אוקיי, אני רוצה להציג את שני החלקים הנותרים שעוד לא דיברנו עליהם. חלק אחד שהיה מדהים לחלוטין ומפתיע ולא ידענו עליו שום דבר. אם על החלק הקודם, הפארה-ביבליקל, הכמו מקראי, ידענו מהתרגומים לשפת גז, ליוונית, ללטינית, לסורית, ידענו עליו, אבל לא ידענו כלום על החלק השלישי. לחלק השלישי נקרא ספרות פולמוסית. פולמוס ביוונית זה מלחמה. זו ספרות של מאבק. זו ספרות שנאבקת על האמת שלה נגד אלה שטוענים לאמת אחרת. על איזה אמת הם נאבקים? הם נאבקים על הדברים הכי חשובים, על הזמן המקודש, על המקום המקודש, על הזיכרון המקודש, על הסמכות לספר את הזיכרון המקודש ועל הפולחן המקודש. אלה הם כהנים ואנשי בריתם, אנשים מכלל ישראל שתומכים בטענות של העולם המקראי שבית צדוק הוא הכהונה הגדולה שבו, בתקופה שהתחולל מהפך. המהפך קשור לכיבוש של סיפור חנוכה, לכיבוש של אנטיוכוס אפיפנס את ירושלים בשנת 175 לפני הספירה. אנטיוכוס היה מלך יווני מבית סלבקוס, והוא, כמו שאר השליטים היווניים, בין במצרים, יווניים במובן של יורשי אלכסנדר מוקדון, הם החזיקו בלוח שקראו לו לוח יווני, לוח ירחי, שמתחיל בסתיו, שנקבע על פי עליית מולד הירח. לעומת זאת, הכהנים לבית צדוק והלוח המקראי החזיקו בלוח שונה לגמרי. כבר נחזור לפרק, אני רוצה קודם כל להגיד תודה לספונסר של היום, מיקוליביה. מיקוליביה, לאחר ההצלחה הגדולה של הספונסר שעשינו בפעמים הקודמות, החליטו לעשות מעשה מאוד מאוד נחמד, ובעצם נתנו לי, יצרו עבורי בנדל משל עצמי, של תרכובת הפטריות מרפא הכי טובות שבעצם יועילו עבור בן אדם במצבי שעושה פודקאסטים וצריך להתרכז ולהיות באנרגיה ודברים בסגנון הזה. אז בעצם הם הרכיבו בנדל, ואנחנו קוראים לו הבנדל של דושי. הוא נמצא בתיאור של הפרק, אתם יכולים לקבל עליו 15% הנחה, ועדיין הדיל הרגיל 10% הנחה על כל שאר הפטריות שלהם. אני אישית ממליץ על אריסיום שאני שנים כבר משתמש בהם, אבל הבנדל החדש מורכב מריישי, קורדיספס ואריסיום, שביחד הם אמורים ליצור אנרגיה קוגניטיבית באמת אידיאלית. אז אם זה רלוונטי לכם, אתם מוזמנים להשתמש. הקוד הוא דושי, D-U-S-H-Y, תשתמשו בו ותקבלו 15% הנחה על הבנדל ו10% הנחה על כל שאר הדברים שלהם. אז תודה רבה שוב למיקוליביה היקרים, וכעת נחזור לפרק. הלוח שלנו, כמו שמפורש בספר שמות, מתחיל
במשפט, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, כלומר, זה מתחיל ב"ויאמר אדוני אל משה", החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. מדובר בספר שמות, פרק י"ב, פסוקים א' ב', מדובר על התחלת סיפור יציאת מצרים. כלומר, ברור שהחודש הזה לכם ראש חודשים הוא חודש ניסן, כי פסח הוא בי"ד ניסן. כל המקרא כולו, מבראשית ועד לעיני כל ישראל, תמיד מתחיל בחודש האביב. כלומר, כשסופרים חודשים או כשמציינים תאריכים, זה תמיד מהחודש הראשון, חודש ניסן, עד החודש האחרון, חודש אדר. לעומת זאת, למה יהודים שכמותנו חוגגים את ראש השנה בתשרי? אין שום ראש השנה בתשרי, ממש לא. אין חג בשם ראש השנה בתשרי. יש בפרשת המועדות בספר ויקרא, יום זיכרון תרועה. היו לנו 4 ימי זיכרון. האחד בניסן, יום השוויון של האביב. האחד בתמוז, יום מפני הקיץ. האחד בתשרי, יום הזיכרון שהוא יום השוויון הסתווי. והאחד בטבת שהוא יום מפני החורף. על פי הלוח הכהני, כל אחד מהימים האלה שפותחים את כל אחת מ4 העונות, כל אחד מהימים האלה חייב להיות יום רביעי, יום בריאת המאורות. יום בריאת המאורות פותח כל עונה יום רביעי. ואם יש יום קבוע שפותח כל אחת מ4 העונות, אז לכל יום יש תאריך, כי בכל עונה, על פי הלוח הכהני, יש 91 ימים ו13 שבתות, ואם אתה מצרף 91 ועוד 91 ועוד 91 ועוד 91, אתה מקבל לוח של 364 ימים ו52 שבתות. הלוח הזה היה מבחינתם מקודש, והוא הובא משמיים לארץ על ידי חנוך בן ירד. אותו חנוך שהזכרנו קודם בספרות כמו מקראית, על חנוך נאמר, ויתהלך חנוך את האלוהים ואיננו, כי לקח אותו אלוהים. למה לקח אותו אלוהים? על זה עונה ספר חנוך ואומר, הוא נלקח לשמיים כדי ללמד אותו לקרוא ולכתוב. חנוך מלשון חינוך. כל משרד החינוך וכל ילד מתחנך בבית ספר, זה על שמו של חנוך בן ירד, הראשון בבני האדם, השביעי בדורות האדם, שלמד לקרוא ולכתוב. זה דבר נפלא. הגיבור של הספרות הכהנית הוא חנוך בן ירד, הראשון בבני האדם, שעלה לשמיים באחד בחודש ניסן, בראשון לניסן, כדי ללמוד מן המלאכים לקרוא ולכתוב. ואחרי שהוא למד לקרוא ולכתוב במשך 6 יובלות, במשך 294 שנים, הוא חזר לארץ בשנה ה-365 לחייו, ולימד את מתושלח בנו איך קוראים וכותבים. אבל מה הדבר הראשון שהמלאכים לימדו אותו? איך לחשב לוח, איך כל 7 ימים שבת, איך כל 7 מועדי אדוני ב7 החודשים הראשונים של השנה, שמתחילה בניסן ונגמרת באדר, כלומר 7 מועדי אדוני הם בין ניסן לתשרי, ומדי 7 שנים שנת שמיטה, ומדי 7 שביעיות שנת יובל. הלוח המקודש הזה, לוח השביעיות השמשי, שמתחיל ביום השוויון האביבי, היה קודש קודשים לכהנים לבית צדוק ואנשי בריתם. לטענתם, זה הלוח העתיק, זה הלוח המקודש, זה הלוח שעל פיו עבדו משמרות הכהנים, ובמגילות מדבר יהודה מצאנו המון מגילות משמרות כהנים, שמפרטות את התאריכים המדויקים של השירות של כל משמר ומשמר, מדי שבוע במשך כל אחת מ4 עונות השנה, במשך 7 השנים בין שמיטה לשמיטה. הלוח הזה היה מאוד חכם, מאוד סימטרי. הבעיה היחידה שלו שחסר לו יום ורבע ביחס ללוח האסטרונומי, והם ידעו היטב על הלוח האסטרונומי. זה היה ידע מוכר בעולם העתיק, וכדי להתאים את הלוח האסטרונומי המדויק, 365 ורבע, ללוח השבתות הכהני השמשי, היה צריך להוסיף יום ורבע. מדי 7 שנים בשנת השמיטה, הוסיפו שבוע לא ספור, ומדי 28 שנים הוסיפו שבועיים לא ספורים. כלומר, הכהנים היו אלה שמכריזים מתי יום השוויון של האביב, והם היו אלה שאחראים על הלוח, והם היו עושים את זה. זה היה ידע סודי רק שלהם, אף אחד אחר לא עסק בזה. אבל כולם שמרו את לוח השבתות והמועדים והשמיטות והיובלים בסדר האידיאלי לפי ההיסטוריוגרפיה המקראית. מה היה בפועל? אין לי דרך לדעת. אני רק יכולה לספר על האמת הספרותית. האמת הספרותית אומרת,
לדברי ספר היובלים, וספר חנוך, ושירות עולת השבת, ומגילות המשמרות, ומקצת מעשי התורה, ומגילת המקדש, שהיה לוח כהני מקודש, בין 364 ימים ו52 שבתות, לוח מועדי דרור, שיש בו 70 ימים כל שנה של ימי חופש, בלי הסתדרות, בלי שביתות. כל אדם מישראל וכל מי שגר במחיצתו של אדם מישראל, זכאי ל70 ימי שביתה מעבודה, ל70 ימי מנוחה, בשבעת מועדי אדוני ו52 שבתות השנה. כלומר, 70 ימים של דרור. זה היה לוח מקודש, לוח של חירות. זה קשור גם לפסח. המתנה האלוהית הגדולה לאדם זה 70 ימי חירות מדי שנה, כשכל העולם היה עולם של עבדים. בעת העתיקה לא היה חשמל, לא היו מים זורמים בברזים. מי שלא גר ליד נהר או אגם, היה חייב לשאת את המים על ראשו. בדרך כלל הנשים היו אלה שהיו מביאות את המים, או נוסעות בדליים. המחסור במים עיצב את התרבות בכל מיני מקומות. העבדות הייתה הכרחית, כי לבני האדם לא כל אדם יכול לסחוב בכוחות עצמו דליי מים, הזקנים לא יכולים, הילדים לא יכולים, הנשים בהיריון לא יכולים, היו צריכים עבדים. אבל כל משפחה חייבת מים, כן? כל משפחה שיכלה להרשות לעצמה, היו לה עבדים. אלוהים נתן לעם היהודי 70 ימי חירות, אחרי שהם היו משועבדים כעבדים מאות שנים במצרים. לכן הסיפור שלנו כעם הוא סיפור המעבר משעבוד לחירות, והסיפור מתחיל במתן לוח שמתחיל בחודש ניסן. זה רעיון דגול. וואו. אוקיי, אז מכל מקום הגענו לחלק השלישי, אבל עוד לא התחלתי להסביר אותו. אמרתי, החלק השלישי של מגילות קומראן, זה החלק שאנחנו קוראים לו ספרות פולמוסית. על מה הם מתפלמסים? על הלוח. הם מאמינים בלוח המקודש שהסברתי אותו, לוח מועדי דרור, לוח החירות, לוח שבשבעת החודשים הראשונים של השנה מתחוללים בו שני דברים נפלאים. חלים בו שבעת מועדי אדוני, זו התקופה שמבשילים בה כל שבעת המינים שארץ ישראל התברכה בהם. זה נפלא. כל שבעת המינים, השעורה והחיטה, והגפן, והזיתים, והתמרים, והרימונים, והתאנים, כולם מבשילים כדי קציר, בציר, מסיג, גדיד, אריה וכן הלאה, וכתיב. כולם מבשילים בשבעת החודשים הראשונים של השנה, בין ניסן לתשרי. הם מאוד הקפידו על התאריכים, והיה להם תאריך מדויק, שבו השעורה מוכנה לקציר, ה-26 לחודש הראשון. היה להם תאריך מדויק לכהנים, מתי החיטה מוכנה לקציר, ב-15 לחודש השלישי, או בט"ו לחודש סיוון, שהוא המועד הנכון של חג השבועות. היה להם מועד מדויק למסיק בג' בחודש אב, ומועד מדויק לקטיף, בחודש השביעי של הרימון והתאנה והתמר. מכל מקום, הלוח הזה היה לב העניין, לוח מועדי דרור, לוח אלוהי, לוח ברכה משמיים, שלימדו המלאכים את חנוך בן ירד. כל המיתוס הזה של הלוח הוא לב הספרייה שנמצאה במגילות מדבר יהודה. אבל, כמו שאמרתי, המלך אנטיוכוס אפיפנס, שהיה מלך יווני במובן של יורשי אלכסנדר מוקדון, דרש להכיל את הלוח היווני הירחי על כל הממלכה, לא מטעמים דתיים, מטעמי גביית מיסים. כל ממשלה רוצה לגבות מיסים לפי הלוח שלה, והוא רצה מיסים לפי הלוח היווני. מילא שהוא רצה מיסים היינו חייבים לשלם, אבל הוא רצה חגיגות במקדש כל חודש לפי הלוח שלו. הוא רצה ביום ההולדת שלו את החגיגות יום הולדת על פי הלוח שלו במקדש שלנו. הכהן הגדול האחרון, חוניו בן שמעון, שעל משפחתו אמר 10 שנים קודם לכן, הכהן בן סירה, ברוך הבוחר בבני צדוק לכהן, ברוך הבוחר בבית דוד, ברוך הבוחר בציון וירושלים. בתקופה הרמונית, לפני הכיבוש של אנטיוכוס, ככה הוא כתב בספר בן סירה, בפרק נ"א, הוא אמר, חוניו בן שמעון אמר למלך, אני אארגן את כל גביית המיסים, בדיוק כמו שאתה דורש, אבל אני לא יכול לעשות חגיגות לפי הלוח שלך, כי במקדש שלנו משרתים רק כהנים ולוויים, לפי לוח השבתות העברי, לפי השבועות שלנו, לפי 7 מועדי אדוני, לפי לוח שמתחיל באביב,
והלוח שלך מתחיל בסתיו, והוא מנוגד לחלוטין ללוח שלנו, כי הלוח שלנו מתמטי. בכל חודש יש 30 יום, ובחודש השלישי, מדי עונה, יש 31 ימים. כלומר, בכל עונה, אמרתי, יש 91 ימים. נגיד שחוניו אמר למלך, תראה, בלוח שלי יש 4 עונות חופפות. כל עונה מונה 91 ימים. החודש הראשון, חודש ניסן, לעולם יתחיל ביום רביעי. אחרי 30 יום, יתחיל לעולם החודש השני, חודש אייר, ביום שישי. אחרי 30 יום, יתחיל לעולם החודש הראשון ביום ראשון. כלומר, ד' ו' א'. המלך אמר, כאן זה לא דמוקרטיה. אני המלך, אני מדיח אותך. לחוניו היו הרבה מאוד הסברים יפים מאוד על קדושת הלוח, על המסורת העתיקה, על חנוך בן ירד, על לוח המשמרות, על העלאת הקורבנות, על תהילי דוד שקשורים ללוח, על השירות של דוד שמצאנו שקשורות ללוח. אבל אמר לו, המלך, כל זה לא מעניין אותי. אני רוצה יום הולדת כל חודש, כי מה מקבלים ביום הולדת? מתנות. כולנו רוצים יום הולדת כל חודש. אבל אם אתה מלך, אתה יכול. הוא אמר לו, אני מפטר אותך, אני מדיח אותך. חוניו ברח על חייו, והוא מינה 3 כהנים מתייוונים, יזון, מנלאוס ואלקימוס, תמורת כסף. זה היה חילול המקדש. פעם ראשונה בהיסטוריה, הכהונה הגדולה נמכרה שלא כדין, תמורת כסף. עכשיו, מה פירוש שלא כדין? היחיד שרשאי למנות כהן גדול, זה האבא של הכהן הגדול. האבא של הכהן הגדול, שמעון, מינה את בנו, הבכור או החביב, את בנו חוניו בן שמעון לכהן גדול. ברגע שהמלך הוציא את הכהונה הגדולה למחירה, המקדש חולל, הכהונה הגדולה חוללה. הראשון היה כהן מבית חוניו, אבל לא זה שאביו בחר בו, קראו לו יזון. השני היה מנלאוס, שלא היה בכלל קשור לכהונה הגדולה, שמונה על ידי יורשי אנטיוכוס. השלישי היה יזון, מנלאוס ואלקימוס. כלומר, אלה היו 3 הכהנים המתייוונים שחיללו את המקדש, שנבחרו על ידי מלך זר תמורת הרבה מאוד כסף. הכהונה איננה שייכת לכסף או לתשלום או לקנייה, היא אך ורק בחירה אלוהית לפי המקרא, ועד 175 כל הכהנים הגדולים מימי דוד ושלמה במקדש, מימי צדוק בן אחיטוב, לכן קוראים להם הכהנים לבית צדוק ואנשי בריתם, מימי ראשית המלוכה, מימי דוד ושלמה, ועד לימי חוניו בן שמעון, כל הכהנים הגדולים ששרתו בקודש בשושלת היו מבית צדוק. עכשיו, מה קרה? מה קרה אחר כך? הכהנים המתייוונים היו הסיבה שהחשמונאים יצאו למלחמה. החשמונאים היו כהנים זוטרים מאזור מודיעין, ממשמר יהויריב. והם יצאו לטהר את המקדש. הכוונה הייתה טובה, להסיר את הכהונה המתייוונת, הלא נכונה. אבל כדרכם של בני אדם, המחשבות הטובות לא תמיד עולות יפה. הם מצאו את עצמם בסוף הדרך ממונים על ידי מלכי בית סלבקוס, אותו דבר כמו הכהנים המתייוונים, ופועלים לפי הלוח של בית סלבקוס, כי הם היו לא רק כהנים, הם היו גנרלים. יהודה המכבי, שהיה אדם טוב, שהתכוון לנהל את המלחמה כדי לטהר את המקדש, מת, ואחיו יונתן התמנה על ידי השליט הסלבקי, אלכסנדר בלס. אחרי 10 שנים הוא נרצח. אחיו שמעון התמנה על ידי דימיטריוס הראשון, היריב של אלכסנדר בלס, ואלה שניהם מינו את יונתן ושמעון, כדי לעזור להם במלחמה. יונתן הביא איתו צבא לטובת אלכסנדר בלס, שמעון הביא איתו צבא לטובת דימיטריוס הראשון. בסיבוב הראשון ניצח אלכסנדר ומינה את יונתן למושל לאות תודה. בסיבוב השני ניצח דימיטריוס ומינה את שמעון למושל ולמלך ולכהן גדול. גם המלוכה וגם הכהונה הגדולה היו מחוללות לחלוטין. כי לא זה ולא זה היו זכאים לכהונה הגדולה, ולא זה ולא זה היו זכאים למלוכה, כי המלוכה שייכת רק לשבט יהודה על פי הסדר המקראי. כלומר, הפולמוס שהספרות, החלק השלישי של ספרות קומראן מוקדש לו, זה הפולמוס של הכהנים המודחים, הכהנים לבית צדוק ואנשי בריתם, מול הכהנים החשמונאים שהיו כהנים
אוזורפטורים שהשתלטו על הכהונה שלו כדין, הכהונה הגדולה, ועל המלוכה שלו כדין. הם ראו את המקדש, הכהנים לבית צדוק, ראו את המקדש כמחולל, כטמא, כפסול, בגלל שהם חיו על פי הלוח של בית סלבקוס, כי הם מונו על ידי בית סלבקוס. מ-175 לפני הספירה לא הייתה יותר כהונה גדולה ראויה, לא הייתה יותר כהונה נכונה, ועם ישראל התפלג לשלוש קבוצות. תומכי בית חשמונאי, שהיה הכוח הפוליטי, תומכי הכהנים לבית צדוק, שהיו הכוח המקראי המסורתי, היחיד שהייתה לו לגיטימציה לפי הסדר המקראי, וקבוצה חדשה שקראו לה הפרושים. פרושים זה מלשון מפרשים. הפרושים אומרים על פי הפסוק, לפרוש להם על פי אדוני. לא לפרוש מן הציבור, אלא לפרוש כמו לקרוא, לדרוש, לכתוב. המשקל הזה, לקטול, בעברית זה הפועל שמתייחס להוראה. להורות, לפרוש, לכתוב, לקרוא, כן? הם היו הפרשנים המפרשים. הם אמרו, כרגע לא אכפת לנו מהכהונה, המקדש מחולל, כרגע אכפת לנו מהחירות שלנו להציע עולם ערכים אחר. בעולם הערכים שלנו, אמרו הפרושים, אי שם בשלהי המאה השנייה לפני הספירה, במאה הראשונה לפני הספירה, הם אמרו בערך כך, מסורת אבותינו בידינו. בעוד שהכהנים לבית צדוק אמרו, רק המסורת הכתובה מקודשת, אין מסורת בעל פה, וזה היה להם מאוד חשוב. הם היו הם זה הכהנים לבית צדוק, אלה אנשי התורה שבכתב. כל מה שמקודש כתוב, כל מה שכתוב מקודש. אין מסורת בעל פה. מי רשאי לכתוב? מי שזכה שתנוח עליו רוח אלוהים, רוח נבואה, חלום מלאכים, כלומר ידע משמיים. לא ידע רציונלי אנושי, אלא רק ידע אלוהי, בין אם הוא נגלה על ידי מלאך, בין אם הוא נגלה בחלום, בקול אלוהי, בין אם הוא נגלה בעליית נשמה, באיזשהו סוג של תובנה חדשה לגמרי משמיים, שנגלית לנביאים ולכהנים. לאחרים הם לא מרשים. הפרושים אמרו, גם לנו יש ידע. לא משמיים, מסורת אבותינו היא, והידע הזה לא חשוב פחות. כדמוקרטים אנחנו נוטים לכבד את דבריהם, אבל הכהנים לבית צדוק אומרים, ידע אולי, אבל זה לא ידע מקודש, אין לו תוקף, אין לו לגיטימציה. מסורת אבות איננה מקור לתוקף, איננה מסור ללגיטימציה. הייתה נקודה חזקה לפרושים, והם אמרו, כל גבר יהודי יכול לבוא ולהשתתף בלימוד, בפירוש, בדיון בעל פה, רק בעל פה, אני מדגישה, רק בעל פה, אסור היה לכתוב. תורה שבעל פה פשוטה כמשמעה. הדיון בעל פה פתוח לכל גבר יהודי, לא לנשים, לא לזרים. כל גבר יהודי יכול, גם כולל גרים, אנשים שבאים מצטרפים ליהדות, אבל כל גבר יהודי יכול להיות חלק מהשיח הלמדני. הם עשו משהו מאוד מעניין, חדש. הם שאלו שאלות. כלומר, במה מדליקים? נאמר, התורה אומרת, אין מדליקים בשבת, או זה לא דוגמה טובה, כי במה מדליקים זה נר חנוכה, אבל שאין בתורה כמובן, אבל על כל מצווה בתורה שכתובה כמו מברק, בתכלית הצמצום, הם שואלים שאלות. התורה אומרת לנו שאין מדליקים אש בשבת, נכון? אבל הפרושים שואלים, אז מה עושים? כאילו, מה אתה עושה כשאתה צריך 24 שעות להיות בלי אש? לא היה חשמל כמובן. כלומר, הם פתחו את התורה שכתובה בנוסח מאוד תמציתי, הוראות. בתורה אין דיאלוג. אלוהים אומר, שמור את יום השבת לקודשו. הוא לא אומר לך איך לשמור, נכון? הפרושים אומרים, אבותינו עשו ככה וככה ביחס למצוות שמור את יום השבת. אמותינו עשו ככה וככה ביחס לפסח, כן? הם מביאים את מסורת האבות, ומבחינתם הם צודקים לגמרי. זה המעבר מהתיאוריה לפרקטיקה. הכהנים אמרו, אין לזה תוקף אלוהי. אם יש שאלות, באו אלינו ותשאלו אותנו. מכל מקום היה פולמוס, הייתה מחלוקת, והמחלוקת הגדולה הייתה על השאלה של הריבונות. למי יש ריבונות להוסיף, לתקן, לחדש, לשאול? לדברי הכהנים לבית צדוק, רק לכהנים ולנביאים יש סמכות לכתוב את דבר אלוהים. כל מה שהם מלמדים זה לפי דבר אלוהים. במקום שיש שאלה, באים אל הכהנים, אל השופטים, אל זקני העיר, לא למחלקה שקוראים לה פרושים. הם לא מכירים בלגיטימציה שלהם. אז הפולמוס היה נגד
הכהנים החשמונאים שקוראים להם בני חושך, ונגד הפרושים שקוראים להם אנשי הכזב. כלומר, לא הייתה יותר סמכות אחת, לא היה יותר מקור תוקף אחד, התפלגנו לשלושה ראשים. נקרא להם לצורך הסכמטיות, המפלגה השמרנית ששומרת על הסדר המקראי, הכהנים לוי צדוק ואנשי בריתם, שנקראים במגילות בשם בני צדוק הכהנים, או בני צדוק הכהנים ואנשי בריתם. הם אלה שכתבו את 930 מגילות מדבר יהודה, הקבוצה הזו. הקבוצה השנייה לא כתבה, הפרושים לא כותבים, הם רק מלמדים בעל פה. למה הם מלמדים בעל פה? כי אם אין כתבים, אתה צריך לבוא למורים, ללמוד מהם. היות והם פתחו סוג חדש של שיח. בוא נשאל שאלות על הטקסט המקודש. ודאי שהתורה מקודשת, על זה אין שום חולק. אבל בוא נשאל שאלות שעולות ממין העניין. נפרש, נתקן תקנות, נסבור סברות, נשנה בעל פה. הם הפיחו חיים חדשים בטקסט המקודש הכתוב. הכהנים התנגדו לזה. הם התנגדו לזה, כמו שאמרתי, בשאלת מקור הסמכות. למי יש סמכות לתקן תקנות או לענות על השאלות? הפרושים צברו כוח משום שהם היו פופולריים בעם. בהדרגה הם הפכו את המקדש למדרש. המקדש היה מבצר כהני, כי רק כהנים משבט לוי ורק לוויים משבט לוי יכולים לעבוד במשמרת הקודש. אבל יתרה מזו, בברכת משה בן עמרם, בן קהת בן לוי, נאמר לאחיו משבט לוי, הכהנים והלוויים, יורו משפטיך ליעקב, תורתך לישראל. כלומר, רק אתם בני לוי, זכרים מבני לוי, רשאים להורות וללמד. יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. זה אגב הסוד של הקיום של העם היהודי. מראשיתנו בעת העתיקה, 1/12 מהשבטים הוקדש להוראה ולימוד. השבט הזה גם הוקדש לעבודת הקודש, אבל עבודת הקודש בפועל הם עסקו 2-3 שבועות בשנה, לא יותר. לעומת זאת, בשאר 50 השבועות, או 49 השבועות שיש בכל שנה, מתוך 52, הם לימדו, הם יורו משפטיך ליעקב, תורתך לישראל. אנחנו היינו עם שהכהנים לימדו בו את התורה. הכהנים והלוויים עברו בכל קהילות ישראל ולימדו את הילדים, לימדו את הילדים לקרוא, כי אתה לא יכול להיות יהודי שומר מצוות אם אתה לא יודע לקרוא. הם לימדו קריאה בתורה בכל קהילות ישראל. הם לא שמרו את הידע לעצמם, הם לימדו את כל קהילות ישראל, וזה היה מאוד חשוב. עכשיו אנחנו מגיעים, אז הספרות הזו, הספרות הפולמוסית, יש בה טקסטים כמו מלחמת בני אור ובני חושך, זו מגילה שמצאנו במגילות מדבר יהודה, ויגאל ידי נהדיר אותה. יש בה טקסטים כמו פשר חבקוק ופשר נחום ופשר ישעיה, שמפרשים את דברי הנביא על מלחמה, דברי הנביא שמדברים על סוף הימים ועל חוטאים צדיקים וזה, מתפרשים על זמנם ועל מקומם, כאילו הם אלה שנלחמים את מלחמת קץ הימים, כדי לטהר חזרה את המקום המקודש, להחזיר את הזמן המקודש, להחזיר את עבודת הקודש הראויה, הכל בספרות, לא בנשק, אלא בספרות. אז יש חטיבה שלמה של ספרים שהם ספרות פולמוסית. גם מגילת מקצת מעשי התורה, שכנראה כתב מורה הצדק, הכהן הגדול לבית צדוק, לכהן שמשרת בקודש, מבית חשמונאי, להגיד לו איך צריך הכל להיות. והוא מתחיל בלוח שהסברתי, בלוח שמתחיל ביום רביעי, יום השוויון של האביב, 1 בניסן. יש עוד ספרים, אבל נסתפק בזה בחטיבה הפולמוסית, ונחזור לחטיבה האחרונה שהיא יפה להפליא. בחטיבה האחרונה יש שירת קודש. הכהנים ששרתו במקדש, לפי המסורת שלהם, בית צדוק, מימי שלמה בן דוד שבימיו הוקם המקדש, בהשראת דוד אביו שאומר לו, ולתבנית המרכבה הקרובים זהב לפורסים ושוחחים על ארון ברית אדוני, ככה מנחה דוד שזכה להתגלות אלוהית, את שלמה בנו לבנות את קודש הקודשים, ולתבנית המרכבה הקרובים זהב לפורסים ושוחחים על ארון ברית אדוני, והוא מלמד אותו איך לבנות את כל המקדש, ושלמה מקים את המקדש בעזרת חכמים ונבונים ועוזרים מצור ועד ירושלים, כן? ובמקדש משרתים רק בני לוי. בני לוי הצטיינו בידע מוזיקלי עשיר. הם שרו את התהילים, התהילים זה היה טקסט שירי.
מצאנו בקומראן עוד תהילים, מלבד ה-150 תהילים שמוכרים לנו במקרא, ומצאנו את מגילת תהילים הנהדרת שכתב דוד בן ישי לפי המסורת, ובסוף המגילה שנמצאה במערה ה-11 מקומראן, יש טור שאומר ככה, אני אגיד בערך בעל פה את ההתחלה, אני יכולה לקרוא אם יש לנו. להוציא ממש את לקרוא בפועל? אני יכולה לקרוא קדימה? כן, רק רגע. בסיום מגילת תהילים מקומראן, נאמר ככה, בטור 27. ויהי דוד בן ישי חכם ואור כאור השמש, וסופר ונבון ותמים בכל דרכיו לפני אל ואנשים. ויתן לו אלוהים רוח נבונה ואורה, ויכתוב תהילים 3,600. אנחנו מכירים רק 150. דוד, לפי המסורת הזו, כתב 3,600 תהילים, ואני מיד אסביר את כל המספרים, אבל אני רוצה קודם לקרוא. כן. אני אתחיל שוב. ויהי דוד בן ישי, חכם ואור כאור השמש, וסופר ונבון ותמים בכל דרכיו, לפני אל ואנשים. ויתן לו אלוהים רוח נבונה ואורה, ויכתוב תהילים 3,600. ושיר לשורר לפני המזבח, על עולת התמיד לכל יום ויום, לכל ימי השנה, 64 ו300. ולקורבן השבתות, 52 שיר, ולקורבן ראשי החודשים, ולכל ימי המועדות, וליום הכיפורים, 30 שיר. ויהי כל השיר אשר דיבר, 46 ו400. ושיר לנגן על הפגועים 4. ויהי הכל 4,050. כל אלה דיבר בנבואה, אשר ניתן לו מלפני העליון. תראה איזה עברית נהדרת. את כל המילים יכולת להבין בלי שום קושי, מלבד המילה פגועים, שהיא בלשון המקרא, פגע זה פגש. ויפגע בו מלאך אלוהים, ויפגוש בו מלאך אלוהים. כלומר, כל השאר, כל המספרים האחרים, מתארים את לוח השנה שאני דיברתי עליו בהתחלה. הוא כתב 364 שירים לכל יום מימות השנה. הוא כתב 52 שירים לכל אחת משבתות השנה. הוא כתב 3,600 שירים לכל יום מ-360 ימי השנה הרגילים. מה הם ימי השנה הלא רגילים? היום ה-31 לחודש השלישי, ה-31 לחודש השישי, ה-31 לחודש התשיעי וה-31 לחודש ה-12. אלה הימים שהעונות פוגעות זו בזו. כלומר, זה יום שלישי שמסיים כל אחת מ4 העונות, לפני שפוגשים את העונה החדשה שמתחילה תמיד ביום רביעי. עכשיו שוב, זה לא מסורת שמישהו המציא עכשיו, זה סוף מגילת תהילים ממגילות מדבר יהודה. מגילת תהילים ממערה 11. אני אחזור ואקרא ברשותך שוב. בוודאי. ואני אסביר לאט. ויהי דוד בן ישי חכם ואור כאור השמש, זה רמז ללוח שבתות שמשי, וסופר ונבון ותמים בכל דרכיו לפני אל ואנשים. בעלי המסורת הזו לא מכירים מסורות שליליות על דוד, הם רואים אותו כסופר, כלומר אדם שיודע לכתוב, וסופר ונבון ותמים בכל דרכיו לפני אל ואנשים. ויתן לו אלוהים, כאן כתוב השם המפורש, אנחנו אומרים את היוד היו והי בתור אלוהים, אבל הם כותבים, ויתן לו אלוהים רוח נבונה ואורה, ויכתוב תהילים 3,600, 10 תהילים לכל יום מימות השנה. ושיר לשורר לפני המזבח, את השירים האלה שרים רק לפני המזבח, המזבח או במשכן או במקדש, אין מזבח אחר שהכהנים מכירים בו. ושיר לשורר לפני המזבח על עולת התמיד. עולת התמיד זו העולה שהכהנים היו מקריבים על המזבח עם הזריחה בשחרית ועם השקיעה בערבית. כל יום ויום, ושיר לשורר לפני המזבח על עולת התמיד, לכל יום ויום, לכל ימי השנה, 64 ו300. בתורה תמיד סופרים מהקטן לגדול. אנחנו סופרים מהגדול לקטן, 364, הם סופרים 64 ו300. כמה מדינות היו לאחשוורוש? 7 ו20 ו100 מדינה, כן? אבל זה 127, רק שתלוי מאיך אתה מתחיל את הספירה.
ושיר לשורר לפני המזבח, על עולת התמיד לכל יום ויום, לכל ימי השנה, 4 ו-60 ו-300, כלומר הוא כתב 364 שירים לכל יום מימי השנה, ששרו אותם בבוקר ובערב עם קורבן עולת התמיד. נוסף על אלה, ולקורבן השבתות, 250 שיר. הוא כתב 52 שירים, ששרים ליד עולת השבת. מצאנו בקומראן 13 שירים מתוך 52 השירים האלה. אין לנו שום סיבה לפקפק שכל האחרים לא היו. מצאנו 52 שירים, מצאנו 13 תעודות שמלמדות על שירות עולת השבת. כל אחת מהשירות האלה, 13 שבתות, יש בכל אחת מ4 העונות, כן, 13 שבתות שמתחיל ככה. זו שירת עולת השבת הראשונה לראשון. כאילו, השבת הראשונה בחודש הראשון. זו שירת עולת השבת השנייה בחודש הראשון, כן? כלומר, לכל שיר יש את התאריך של היום הקבוע. אם השבת הראשונה לעולם תהיה ברביעי לראשון, כן, אני לא אמרתי נכון את הציטוט, זו שירת עולת השבת הראשונה ברביעי לראשון. זו שירת עולת השבת השנייה ב-11 לחודש הראשון. זו שירת עולת השבת השלישית ב-18 לראשון. כלומר, אם יש לכל שבת תאריך קבוע, אז לכל יום בשנה יש תאריך קבוע. כי אם השנה תמיד מתחילה ביום רביעי הראשון לראשון, אז יום חמישי יהיה השני לראשון, יום שישי השלישי לראשון, ושבת הרביעי לראשון. אז יש לך תאריך לכל יום מימי השנה. זה היה לוח נהדר. אני ממשיכה בתהילים בחתימת מגילת תהילים ממגילות מדבר יהודה, ולקורבן ראשי החודשים, יש 12 ראשי חודשים, ולקורבן ראשי החודשים, ולכל ימי המועדות, כלומר לכל 7 מועדי אדוני, וליום הכיפורים 30 שיר, כי 7 מועדי אדוני, אם אתה מנקה מהם את השבתות, זה 18, בשבתות יש כאמור, ראשי חודשים יש 12, וימי מועדות יש 18, סך הכל 30 שיר. ויהי כל השיר אשר דיבר 46,400, ונוסף לימים האחרים שהוא לא חיבר עליהם, שיר 4 הימים הפגועים, ושיר לנגן על הפגועים 4. ויהי הכל 4,050. כל אלה דיבר בנבואה אשר ניתן לו מלפני העליון. כן, אני חוזרת, זה המספר בקומראן, זה 11QPSA, טור 27, מגילת המזמורים. העדות הזו היא עדות נהדרת על הלוח הקדום, על הלוח העתיק, שמיוחס לתהילי דוד, שקשור לימי בית ראשון. כלומר, זו מסורת עתיקה מאוד, שהייתה מקודשת בימי בית ראשון, לדברי ההיסטוריוגרפיה המקראית הכהנית. מסורת שהייתה נידונה ומתועדת בספר חנוך, שמביא הלוח של 394 ימים. בספר היובלים, שמדבר על סיפור המבול שנוח ישב שנה תמימה בתיבה במשך 364 ימים. יש הרבה תעודות, מגילת המשמרות ומגילת המקדש וספר היובלים וספר חנוך ומגילת תהילים, שמדברים על הלוח המקודש של 364 ימים. לוח יפהפה, לוח משמיים, לוח סימטרי. אבל כאמור, משנת 175 לפני הספירה, כל הסדר המקדשי הזה בטל מן העולם. הכהנים לבית צדוק ואנשי בריתם נאבקו דרך כתיבה, דרך שירה, דרך סיפור מחדש של המקרא, דרך כתיבה פולמוסית על כל מה שיקר להם, ודרך שירת הקודש. שירת הקודש שלהם, שקראנו עכשיו דוגמה ממנה, שירת הקודש שלהם, עוסקת בשיתוף שבין כהנים ומלאכים. שירות עולת השבת, שכל אחת מתחילה עם תאריך, מתארת איך הכהנים והמלאכים שרים ביחד תהילות וקדושות וברכות שמתארות את המקדש השמימי. שירת הקודש אומרת ככה, יש 7 היכלות עליונים ברקיע כנגד ההיכל הארצי המחולל. גם אם ההיכל הארצי מחולל, 7 ההיכלות העליונים ברקיע מתנהלים על פי הלוח המקודש של 364 ימים, שאותו שומרים המלאכים בשמיים כנגד הכהנים והלווים. היה להם עולם שלם. אבל אני רוצה לחזור ולומר,
באותו זמן שהם כותבים ויוצרים את המסורת העתיקה החדשה הזו. אנחנו לא יודעים בדיוק מתי זה נכתב. אנחנו יודעים שהיה מאבק על הלוח במאה השנייה לפני הספירה. אנחנו יודעים שהפרושים, אחרי חורבן הבית, המציאו לוח חדש במשנה ראש השנה. אין חג שקוראים לו ראש השנה במקרא, בפרשת המועדות בספר ויקרא. אבל לפני שהיה הלוח שהמציאו הפרושים, היה הלוח היווני של החשמונאים, היה הלוח הרומאי של בית הורדוס מ-45 לפני הספירה, כלומר המאבק על הלוח התנהל מ-175 לפני הספירה ואילך. היחידים שדורשים בתוקף להחזיר את הלוח המקודש הישן אלה בני צדוק הכהנים ואנשי בריתם. אז זה הספרייה של מגילות מדבר יהודה, מתארת לנו את ההיסטוריה של שלהי ימי בית שני, מה קרה שם. איך התפלגנו, איך פרשנו, על מה נאבקנו. לא ידענו את כל זה. כל המקהלה הזו נעלמה מידיעתנו, עכשיו אנחנו יודעים. וואו, כן, מדהים, אוקיי, איזו תשובה מדהימה. אז אני אשמח, ברשותך, שנצלול לדברים שמתוך הדבר הזה, הם בטח גם לחלק מהמאזינים מאוד מאוד רוצים להבין יותר לעומק. אני בטח יודע, מאוד רוצה. אז גם, בואי נתחיל בבקשה למה לדעתך, אם את צריכה כן לשער. סליחה. למה לדעתך המגילות נגנזו, או שהיו חסרות מהספרייה? בערך, כאן אין לי ודאות. בוודאי. אני מנחשת. כאשר הודח הכהן הגדול, חוניו בן שמעון, הוא או אנשי בריתו, כלומר, משבט לוי, הכהנים והלוויים, או חלק מהם, החליטו לקחת את הספרייה מהמקדש בירושלים. בעיניהם המקדש מחולל. אין צורך להמשיך לשרת בו, אי אפשר לכהן בו, כי המקדש מחולל. מקדש שלא עובד על פי הלוח המדויק שהסברתי, הוא מקדש טמא מחולל, והם אומרים, כתוב בטקסט, קוראים לו דברי ירמיהו, על כן יתקרא העם על התורה ועל הברית. מבחינתם הם חיללו את התורה והם חיללו את הברית. הברית מתחילה בזה שאלוהים אומר בספר בראשית, היום השביעי הוא אות. הוא אות לעולם, הוא נצחי. הסדר של השביעיות, של השבתות, הוא נצחי. והם אומרים בסוגריים, אתם חיללתם את הברית, אתם חיללתם את שבעת מועדי אדוני, כי אי אפשר לחוג את שבעת מועדי אדוני, שלכל אחד יש תאריך קבוע, על פי לוח מתמטי, שמשי קבוע, אם אתם עושים חודשים על פי הירח, כי החודש הירחי הוא על פי תצפית ועל פי ריבונות אנושית, והירח משתנה. יש חודש של 28 ימים, יש חודש של 29 ימים, יש חודש של 30 ימים, אין תאריכים קבועים בלוח הירח. בלוח השמשי, לכל חג יש תאריך קבוע. יום זיכרון תרועה, ראש השנה, לעולם יהיה ביום רביעי. יום כיפור, לעולם יהיה ביום שישי, כי 10 ימים אחרי יום רביעי, בעשור לחודש השביעי זה יום שישי. לכן אולי קוראים לו שבת שבתון, כן? אבל מה שחשוב לנו לדעת, זה שאי אפשר היה לפשר בין לוח מתמטי, שמבוסס על חשבון ושמש מלאכים ומשמיים, לבין לוח עם ריבונות אנושית שמבוסס על תצפית אנושית. אז אני משערת שמשעה שחוניו הודח והמקדש חולל, כי הוחל בו לוח ירחי, בין אם זה בימי הכהנים, מנלאוס, יזון ואלקימוס, ובין אם זה בימי החשמונאים, שהם מתחילים לכהן מ-152 לפני הספירה, הראשון מכהן 10 שנים, יונתן החשמונאי, בין 152 ל-142, אחריו שמעון בין 142 ל-132, אחריו בנו יוחנן הורקנוס. בתקופה הזו אין יותר מקדש מוסכם. המקדש מחולל, לא מטוהר, מחולל. הם לקחו את הספרייה, שום דבר אחר אסור היה להם לקחת מהמקדש. את הספרייה הם לקחו, ואנחנו יודעים שהייתה ספרייה במקדש, כי אביו של אנטיוכוס הרביעי, שהיה נקרא אנטיוכוס אפיפנס, זה האל המתגלה, ומתנגדיו קראו לו אנטיוכוס אפימנס, המשוגע. אבל אבא שלו, אנטיוכוס הגדול, אנטיוכוס השלישי, פטר את סופרי המקדש ממס הכלילה. יש לנו תעודה מימי אנטיוכוס השלישי, ביוונית, שמתוארת גם בספר מכבים,
הוא פטר את סופרי המקדש ממס הכלילה. אולי יוסף, אני לא זוכרת בוודאות אם זה אצל יוסף בן מתתיהו. מה זה מס הכלילה? כמו מס גולגולת. המס הכללי נגיד, כן. לא בדיוק. המילה כלילה זה כתר. מס הכתר זה כמו שאנחנו אומרים, מס המדינה, כן. כלילה, כליל תפארת זה כתר. בארמית מס הכלילה זה מס שהיינו חייבים לשלם למלך. את הסופרים במקדש, את כל מי ששירת במקדש, הוא פטר. כלומר, לכהנים היה מעמד של פטור ממס. הבן שלו, כאמור, חילל את כל המקדש, והכהנים פרשו בגללו, אבל אנחנו יודעים שהייתה ספרייה במקדש, ושהיו סופרים במקדש, לפי העדות של אנטיוכוס השלישי, שפטר אותם מן המס, כן? עכשיו, הדבר שחשוב לנו הוא הדבר הבא. אין לנו ודאות על מה שקרה. אנחנו רק יכולים לשער. אנחנו יודעים דבר אחד. בין 930 המגילות שנמצאו בקומראן, חלקן שלמות, חלקן קטועות, חלקן רסיסים, חלקם 7 מטר ו17 סנטימטר, נגיד כמו מגילת ישעיהו, חלקן ארוכות כמו מגילת המקדש. בין המגילות האלה לא הייתה אף מגילה שאיננה ספרי קודש. כולם ספרי קודש, כולם כתבי קודש, כן? לא מצאנו שם לא גט ולא שטר מסחרי ולא מכתב מנשיאה. כל מה שמצאנו, אלה ספרי קודש. מצאנו עשרות עותקים של ספר דברים, של ספר ישעיהו, של ספר ויקרא. כלומר, זה לא הייתה ספרייה פרטית של מישהו, זה הייתה ספרייה ציבורית. הספרייה הציבורית היחידה שמתועדת בעת העתיקה היא ספריית המקדש. מקדשים היו מקום של ספריות ותעודות, גם במקדשים של עמים אחרים בעת העתיקה מצאנו לוחות, מצאנו תעודות כתובות על חרס. הכהנים לקחו מהמקדש את הספרייה, הם לקחו את עשרות העותקים של ישעיהו או של דברים או של ויקרא או של תהילים, והם המשיכו לכתוב, כי הם אלה שהיו אמונים על הכתיבה והקריאה, מאז שמשה אמר להם, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, ואי אפשר ללמד בעל פה את התורה. את התורה מוכרחים ללמוד בקריאה. אסור לקרוא, אסור ללמד, אסור להגיד את התורה בעל פה, חייבים לקרוא אותה. הם היו אלה שעסקו בקריאה וכתיבה, הם לקחו איתם את ספריית המקדש ברגע שהם החליטו שהמקדש מחולל. הם התמינו אותה בקומראן. הם גנזו אותה מפני הסכנה. עכשיו, יש חוקרים שחושבים שזה היה מאוחר יותר, בזמן שהרומאים התקרבו. אני אינני חושבת ככה, משום שבזמן שהרומאים התקרבו, במאה הראשונה לפני הספירה, המקדש כבר היה מחולל הרבה מאוד זמן, והיות והספרייה שמצאנו היא הספרייה של הכהנים לבית צדוק, והם הודחו מהכהונה, ב-175 לפני הספירה, הדת נותנת שהם אלה שהוציאו את המגילות מן המקדש, את המגילות שאז כללו את ספרי התורה, בעותקים רבים, והחביאו אותם במערות, כדי להגן עליהם, כדי לשמור אותם לנצח. כי מבחינת בני צדוק הכהנים, כל דבר אלוהי הוא נצחי, כל דבר מקודש הוא כתוב, כל דבר כתוב מקודש ונצחי, וצריך לשמור עליו ולהגן. עכשיו, אתה יכול לא לשמור, או פחות לשמור, על חפצים. אתה לא יכול לא לשמור ספרים, כתבי יד, תעודות, שמקורן אלוהי או מקורן מלאכי. זה קודש קודשים. ברור, כן? זה מאוד הגיוני. כן, כן. אני גם, לפי ההסברים שלך, אני מניח שזה באמת... האם זה מוסכם על רוב שום דבר לא מוסכם על אף אחד. כלומר, לכל חוקר, את מגילות מדבר יהודה, חוקרים הם התגלו ב-1947, אני חושבת שהחוקר הראשון שלהם היה פרופסור אליעזר ליפה סוכני, כי הוא זה שהיה הראשון שראה את המגילות. הוא שגה בטעות ואמר שזה מזכיר לו את האיסיים, בגלל שהוא ראה את זה בזמן ההפגזה על ירושלים, לא היה חשמל, היה חושך, הוא ראה לאור הנר שורה אחת, שכתוב בה, אבל הם שותפים ברכוש ובהון, ממש בטור ליד כתוב, ובני הארון שותפים ברכוש ובהון. בגלל המילה שותפים ברכוש ובהון, הוא אמר, זה מזכיר לי את האיסיים. זו טעות, זו שגגה טרגית, שעלתה לנו בעשרות שנות מחקר מבוזבז על הקשר בין האיסיים. כן. אוקיי, ברשותך, זה מוביל אותי פשוט למשהו שמאוד מעניין אותי בהקשר, שגם בעצם מה הדבר הכי חשוב שאנחנו מבינים על התקופה הזאת, בעקבות מה שחשבנו שהוא אחד והיום אנחנו יודעים שהוא אחר, וזה ממש משנה את כל פני ההיסטוריה, ממש בדגש לחשיבות של העם היהודי, עם ישראל. תראה,
הדבר החשוב להבין שתמיד היינו מערכת רב-תרבותית ורב-קולית. אנחנו אף פעם לא היינו עם לבדד ישכון, ואנחנו הושפענו מתמורות ההיסטוריה. בין אם ירדנו למצרים ובין אם היוונים כבשו אותנו, אנחנו תמיד היינו חלק ממערכת רב-תרבותית. היוונים בימי אנטיוכוס אפיפנס כפו עלינו לוח. איך הגבנו לכפייה הזו? החשמונאים בדרך אחת, בני צדוק הכהנים בדרך שנייה, הפרושים בדרך שלישית. כלומר, תמיד היינו קולות רבים בזיקה למציאות ההיסטורית שלא אנחנו הצבנו אותה, אלא היא נכפתה עלינו. הסיפור המקראי אומר לנו שאברהם שמע קול אלוהי, שאומר לך, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך. אברהם ציית לקול האלוהי, הוא האמין בו. עכשיו, אין לנו שום דרך לדעת עד איפה היסטוריה ומאיפה ספרות. מה ההבדל בין היסטוריה לספרות? היסטוריה זה מה שאולי היה ואולי לא היה. ספרות זה מה שיכול היה להיות, אוקיי? אין לנו שום דרך לדעת מה היה לפני 4,000 שנה בוודאות. אתה יכול לשער לפעמים, לטוב המזל, יש איזושהי ראייה. תדמה את ההיסטוריה לאוקיינוס, אדיר, שקוראים לו תהום הנשייה. אנחנו לא יודעים כלום. העבר עבר מלפני 4,000 שנה, 5,000. יש לנו איים קטנים של ידע באוקיינוס הזה. היחס בין הלא ידוע לידוע זה כמו האוקיינוס והאיים. תחשוב על איזושהי, נגיד כמו איי יוון המקסימים, כן? קבוצה של איים קטנים בפלופונז או בדודקנז, איים קטנים מתוך אוקיינוס השכחה, מתוך ים השכחה. את הרוב המוחץ אנחנו לא יודעים. בדיוק. זה, קוראים לזה באר העבר, או אוקיינוס השכחה, או ים הנשייה. הרוב הגדול לא ידעו. אתה יכול לשער עד איפה שיש לך עדות, אבל... אנשים מסתכלים על זה לגמרי הפוך, לרוב. באופן כללי, הידע שלנו מועט מאוד ביחס למה שהיה. לטוב המזל, מפעם לפעם, צף משהו מהמצולות. הדוגמה של גילוי מגילות מדבר יהודה, כולם שמעו על הסיפור איך רואה בדואי זרק אבן אחרי עז שנכנסה למערה, והוא שמע צליל לא מוכר, והוא עלה וטיפס כי הוא היה רואה צעיר קל רגליים, קשה להגיע למערות האלה. הוא נכנס והוא ראה קדים, והוא היה בטוח שהוא מצא אוצרות זהב, הוא לא ידע, כן? הוא פתח ולצערו הרב, הוא מצא איזה גביל קלף מגולגל, כן? אבל הוא היה מספיק חכם כדי לרדת עם שני קדים או משהו כזה, כן? וכך פתאום כל רחוק מן העבר, ולמרבה הנס זה קרה בדיוק, זה נודע לנו בכ"ט בנובמבר 47, כשהאו"ם הכריז על הקמת מדינת ישראל. זה היום שסוכני קיבל טלפון ממר אתנסיוס, הארכיבישוף הסורי, הבישוף הסורי שהיה גר במזרח האשורי בעיר העתיקה, שהגיעו לידיו מגילות שכתובות בעברית. סוכניק היה ארכיאולוג ופלאוגרף. הוא היה פרופסור לארכיאולוגיה ולפלאוגרפיה באוניברסיטה העברית, והוא לא האמין למשמע אוזניו, כי מעולם לא ראו מגילות. אתה יודע, מגילה זה חומר אורגני. רוב המגילות במשך אלפי שנים נכחדו, כי אור לא מחזיק אלפי שנים, אם יש רטיבות ואם הוא נקרא. ואמרתי לך שהטקסט הקדום ביותר שהגיע לידינו על קלף היה כתר ארם צובא. זה המאה העשירית לספירה, לא... כן. ואמרת אבל שהתקופה שבה בעצם זה נכתב, גם כן אנחנו מגלים עליה דברים בעקבות מה שאנחנו מגלים במגילה. על כל דבר, כל רסיס מידע חדש, מגלה לך עולמות שלא ידעת. תראה, ניתן דוגמה. המקרא מקודש ליהודים בוודאי ובוודאי, ולחלק גדול מהעולם הנוצרי ומהעולם המוסלמי, גם אם יש להם וריאציות משלהם, אבל המקרא נחשב טקסט מקודש. כל פסוק במקרא מקודש, אבל אם אתה מקבל פתאום נוסח עתיק, שכתוב, דוגמה פשוטה שכל אחד יכול להבין, בנוסח שלנו, של נוסח המסורה, כתוב, נשלמה פרים שפתנו. קצת קשה לתרגם את זה, מה זה? We will pay oxen with our lips, זה לא נשמע נכון. אבל בנוסח המגילה שמצאנו במגילות מדבר יהודה, כתוב, נשלם פרי משפתנו, כלומר, פרי שפתיים, לא פרים שפתיים, כן? אז זה רק אות אחת, העתקה, זה לא הבדלי נוסח
בעלי משמעות רעיונית, זה פשוט טעות העתקה, כן? או שאתה יכול למצוא טקסט שכתוב, הציבי ישראל על במותי חלל, במקום הצבי ישראל על במותיך חלל, כן? הציבי הרבה יותר הגיוני, כן? הציבי מלשון מצבה, כן? להתייצב, כן. כן, ולא... יש כל מיני דברים קטנים של שינויי נוסח שהמגילות מגלות לנו, שזה ממש נפלא. המגילות מגלות לנו מילים חדשות, למשל מילה נהדרת בשם רעדודיה. רייש עין, ד' ו' ד' י' ה', מה זה רעדודיה? כך העם הגיב במעמד סיני, כאשר כל העם רואים את הקולות, אוקיי? או יש כל מיני... רעדמיה. מה? רעד, כן, מה שאומרים בלטינית, מיסטריום טרמנדום, הרעד הנורא בפני הנשגב. אבל המילה רעדודיה לא מתועדת בשום מקום אחר, חוץ מבמגילות קומראן. אני יכול ברשותך, אוקיי, אז אני גם מנסה להבין באמת דווקא ברמה ההיסטורית, מה אנחנו מגלים שם על התקופה הזאת בעקבות המגילה, אבל יש משהו שאני ממש, כל שאלה שלי זה פשוט עומק אינסופי שאפשר להיכנס אליו, אז אני צריך לברור נכון. אז אני כן אשמח שנלך למשהו שממש מרתק אותי, גם במה שאמרתי, גם אמרת את זה פעם בהתארכות שלך פה, שאני אשמח לסלול את זה יותר לעומק, זה ממש חשוב לי שבעצם, את אמרת את זה גם עכשיו, ששירות עולת השבת נכתבו על ידי מלאכים באיזשהו אופן. לא אמרתי שהם נכתבו על ידי מלאכים, אמרתי שהן מתארות איך המלאכים מדברים. לא, הם לא נכתבו על ידי מלאכים, הם נכתבו על ידי נעים זמירות ישראל, דוד בן ישי. אבל כך כתוב, שירות עולת השבת, בין השירים שאני קראתי קודם שדוד כתב, 52 שירים לעולת השבת. כלומר, לא המלאכים כתבו אותם, אלא נעים זמירות ישראל, דוד בן ישי. אז אייק, כי אני לא התכוונתי למלאכים בפועל, אבל הנחתי שזו צורת ביטוי כלשהי. זה מה שאני הבנתי שאת מתכוונת. הם מתארות את שירת המלאכים, הוא כאילו שומע את שירת המלאכים, והוא מתאר את שירת המלאכים. זאת הנקודה, כן? המלאכים מדברים בשירות עולת השבת, הוא מתאר אותם, כן? הוא מתאר איך המלאכים משוררים בשמיים. כן, והאם לדעתך בן אדם, או משהו לא יהיה שכותב דבר כזה, כאן על פני כדור הארץ, האם לדעתך, מה התקשורת שהוא מקבל שיכולה לאפשר לו לתקשר אלינו את מה שמלאכים מדברים? תראה, יש דברים שהם, כמו שאומרים, סוד השם ליראיו. אנחנו לא יודעים להסביר איזה סוג תקשורת הייתה לאיינשטיין שהוא גילה את תורת היחסות, או איזה סוג השראה הייתה לעגנון כשהוא כתב את נאמר עידו ועינם, או את והיה יעקב למישור. ההשראה, אתה יודע איך קוראים להשראה באנגלית? Inspiration, רוח אלוהים, מלשון spirit, כן? spirit זה רוח. רוח נמצאת בפסוק הראשון בספר בראשית. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. מה זה רוח אלוהים? משהו בלתי מוגדר, מופלא, מתנועע, שאלוהים בחסדו חלק עם בני האדם. גם לנו יש רוח אלוהים, כתוב במפורש, והרוח תשוב אל אלוהים אשר נתנה. אלוהים מפיח רוח בכל אדם ואדם. עכשיו, זו ההיסטוריוגרפיה המקראית. דבר אחד ברור לנו, חיים ומוות אינם בידינו. אדם לא בורא את חייו של עצמו, הוריו בוראים אותו. אדם לא בוחר את מותו של עצמו בדרך כלל, המוות אוחז בו כאשר תמו ימיו, או כאשר חלילה הוא חולה או נפגע, אבל החיים והמוות הם בידי שמיים. לכן, אנחנו לא יודעים איך נוצרים חיים ונברא אדם שלם. הרי זה פלא פלאים, אמר שייקספיר, מכל הפלאים כולם מופלא מכל הוא האדם. אנחנו שווים באיברים שיש לנו. לכולנו יש אוזניים ועיניים וברכיים ואצבעות, אבל רוחנו אינה שווה. זה הביטוי רוח אלוהים. זה מותר האדם. כלומר, לכל אדם יש רוח, אבל רוחו של אדם אחד גורמת לו לעסוק במתמטיקה, השני במוזיקה, השלישי בריקוד, הרביעי במחקר, החמישי בגיאוגרפיה, השישי בחקלאות, השביעי בטיפוס. רוחנו שונה. כל אחד מאיתנו הוא אוניקום, הוא יחידה בפני עצמה, אבל בכולנו יש רוח. כי כשהרוח עוזבת אותנו, אנחנו מתים. רוח חיים היא רוח אלוהים. עכשיו, יש אנשים שזכו ביותר רוח, למשל, דוד בן ישי. אני אחזור עוד פעם לטקסט הנהדר הזה, ותשים לב.
תשים לב מה אומרים עליו. במשפט הראשון ובמשפט האחרון, רגע, לפני שאני אקרא, אני אקריא משפט אחד מספר בן סירה, מאבות העולם, הוא מתאר ככה את דוד. בכל ליבו אהב עושהו, ובכל יום היללו תמיד. נגינות שיר לפני מזבח, וכל מזמור בנבלים, מלשון נבל, בנבלים תיקן. נתן לחגים הדר, ויתקן מועדים שנה בשנה. עכשיו, זה מאוד מעניין. בן סירה קודם למחלוקת, בן סירה כתב בעשור השני של המאה השנייה לפני הספירה. אנטיוכוס הוא העשור השלישי או הרביעי של המאה השנייה לפני הספירה. בן סירה קודם לאנטיוכוס. ואז, אחרי שהוא אומר, בכל ליבו אוהב עושהו, ובכל יום היללו תמיד, נגינות שיר לפני מזבח וכל מזמור בנבלים תיקן, נתן לחגים הדר ויתקן מועדים שנה בשנה. כלומר, הוא כאילו מתאר מה ידוע לנו ממעשיו של דוד. והנה אנחנו מוצאים, בסיום מגילת תהילים מקומרן, כאילו את מה שבן סירה אומר בהכללה, בפירוט. ויהי דוד בן ישי חכם ואור כאור השמש, וסופר ונבון ותמים בכל דרכיו לפני אל ואנשים, ויתן לו האלוהים רוח נבונה ואורה. כלומר, הוא כתב בהשראה אלוהית, שלא ככל האדם. כן. במקום להגיד תקשורת, הם אומרים, ויתן לו האלוהים רוח נבונה ואורה, ויכתוב תהילים 3,600. תאר לך שאתה צריך לכתוב תהילים אחד, רק אחד. הוא כתב 3,600. טוב. זה כאילו איך שייקספיר כתב את שייקספיר, איך דנטה כתב את הקומדיה האלוהית. אתה יודע, דנטה קרא לזה רק קומדיה, בוקאצ'ו קרא לזה הקומדיה האלוהית. איך שייקספיר כתב מחזות כמו ריצ'רד השלישי, או חלום ליל קיץ, או כתוב בעיניכם. יש אנשים שזכו למותר רוח, אז קוראים לזה השראה, או קוראים לזה רוח אלוהים אשר באדם, או רוח היא באדם. אין לדעת, אין לנו שום דרך להבין איך יחזקאל ראה את מה שהוא ראה ואיך הוא תיאר. בדיוק כמו שאנחנו לא יכולים להיות אחד בחלום של השני, אבל אנחנו בהחלט יכולים לקרוא עדות על מה שראינו בחלומנו. עכשיו, רוב החלומות, אין בהם עניין לאף אחד מלבד לחולם עצמו. אבל יש חלומות שהופכים לספרות, ליצירה, לשירה, להיסטוריה. אין לנו שום דרך לדעת איך נוצר חלום, ובדיוק על אותו משקל, אין לנו דרך לדעת על איך נוצרת נבואה. אני רק אקרא את המשפט האחרון של השיר הזה. כן. ויהי הכל 4,050 שיר, כל אלה דיבר בנבואה אשר ניתן לו מלפני העליון. דוד נחשב כאן נביא משורר. זאת אומרת, למרות שהוא לא בדרך כלל נחשב נביא, אבל במסורת הזו, אלפי השירים שהוא חיבר לכל יום מימות השנה, ולכל אחד משבתות השנה, ולכל אחד ממועדי השנה, שהם על דרך עבודת הקורבנות במקדש, שרק הלוויים והכהנים שרים אלה לפני המזבח ואלה על מעלות המקדש מחוצה לו, כדי לחבר כמות כזו של שירה, אתה צריך רוח אלוהים. עכשיו, וזה לא משנה אם אתה קורא לזה השראה, או רוח אלוהים, או כישרון יוצא דופן, או גאונות, זה הכל מילים נרדפות. איך קראו לזה היוונים? מוזה. אתה יודע שהמילה מוזיאון מלשון מוזה. המילה מוזאיקה מלשון מוזה. המילה מוזיקה מלשון מוזה. מה פירוש? איך אתה יכול להסביר את בטהובן או מוצרט או באך? בדיוק כמו שאתה לא יכול להסביר את תהילי דוד או את איינשטיין. זה מותר רוח האדם. אנחנו מכירים בעובדה שיש בני אדם שמכוננים ברוח מופלאה. אנחנו אין לנו את זה. אנחנו יכולים ליהנות מהמוזיקה, מהמוזאיקה. מוזאיקה כשם כללי לאומנות, מוזיאון שם כללי למקום שעוצרים באומנות באלף. מוזיקה, כל הפלא הזה שמביא כל כך הרבה שמחה ואושר ויופי לחיינו. אנחנו לא יכולים ליצור את זה מלבד יחידי סגולה, אבל אנחנו יכולים ליהנות מכל מה שהמוזות נותנות לנו, נכון? אז זו תשובה מדהימה ממש, ואני אשמח פשוט, גם מקודם תיארת בעצם, אני לא זוכר מה בדיוק השם תואר שנתת להם, אלו שבעצם אלה שהטמינו את המגילות עצמן. כן, בני צדוק הכהנים ואנשי בריתם. כן, כן, אז למעשה הם אמרת שהסיבה שהם עשו את זה, כי זה בעצם כתבי קודש. ממש, כן. אז האם
מה בעצם זה אומר כתבי קודש? כי זה פה משהו שהוא לא רק להיות בטהובן, בדוגמה שאת נותנת של רוח הקודש דרכך מתקשרת, כי זה גם משהו שחוזר על עצמו על פי כתבים ישנים, זה בעצם העתקים. בהחלט. אז עכשיו, קודם כל, כל התורה כולה מקודשת, כן? כל התורה, נביאים, כתובים, כל זה מתועד במגילות מדבר יהודה כהעתקים של כתבי קודש, או כמקור של כתבי קודש. אבל מלבד זה, כל הטקסטים האחרים שמצאנו שם, גם הם כתבי קודש, כן? מה פירוש כתבי קודש? כאלה שאלוהים הוא הגיבור המרכזי, שחוקי התורה הם התשתית והמבנה, שהמקום המקודש, המקדש על הר ציון, או המשכן על הר ציון, זה לא הר ציון של היום בירושלים, אלא הר הבית או הר המוריה, אבל קראו לו במגילות הר ציון, זה הר המקדש. המקום שעליו הייתה העקדה בי"ד לחודש ניסן, זה ב-14 לראשון, זה הר ציון. המקום שנבנה עליו המקדש, זה הר ציון, כן? הר ציון שהיום קוראים לו הר הבית, כשאין בו בית, אבל יש עליו את כיפת הסלע, כן? רק המילה כתבי קודש גם כוללת בתוכה את האמונה בקרב העם היהודי לכך שזה נכתב על ידי גורם קדוש? נביאים, כהנים, מלאכים, דבר אלוהים. זה דבר אבל אלוהים בעצם. כן. אני אקריא לך סתם דוגמה מקרית איזה כיף כל ההקראות האלה, אני ממש אוהב את זה. אתה אוהב את ההקראות? בסדר גמור. כן, אוקיי, בסדר גמור. תכף נראה. אני אתחיל מהמשפט הרע שמתאר את רוע המצב. ויתקרע ישראל בדור ההוא להילחם איש ברעהו על התורה ועל הברית. זה כתוב בטקסט שקוראים לו דברי ירמיהו, הם כותבים מחדש את כל הספרים ומכניסים לתוכם את ההוויה והניסיון שלהם. אז כאילו אפוקריפון ירמיהו או דברי ירמיהו, ויתקרע ישראל בדור ההוא להילחם איש ברעהו על התורה ועל הברית. אני קוראת את התחלת חלק מסרך היחד, יחד של כהנים ומלאכים. המילה יחד זה יחד של כהנים ומלאכים, כהנים, לוויים, אנשי בריתם ומלאכים. וזה הסרך לאנשי היחד המתנדבים, לשוב מכל רע ולהחזיק בכל אשר ציווה לרצונו, להיבדל מעדת אנשי העוול, אלה שפועלים שלא כדין. להיות ליחד בתורה ובהון, ומשיבים על פי בני צדוק הכהנים שומרי הברית, ועל פי רוב אנשי היחד המחזיקים בברית. על פיהם יצא תיקון, תיקון זה תקו"ן, כאילו הדרך הנכונה, על פיהם יצא תיקון הגורל לכל דבר, לתורה, להון ולמשפט. לעשות אמת יחד וענווה, צדקה ומשפט ואהבת חסד והצנע לכת בכל דרכיהם. שים לב לעברית, עברית שנכתבה לפני אלפי שנים, אין לך שום קושי להבין אותה, נכון? זו עברית יפה כל כך. כן. שאני אומרת כתבי קודש, זה טקסט מקודש, כי מבחינתם הם שומרי הברית, הם בני צדוק הכהנים. על פיהם יצא תיקון הגורל לכל דבר, לתורה, להון, למשפט, לעשות אמת יחד, וענווה, צדקה ומשפט, ואהבת חסד, והצנע לכת בכל דרכיהם. וזה הסרך לכל עדת, סרך זה באנגלית אומרים rule, כאילו הסדר, ה-order. וזה הסרך לכל עדת ישראל באחרית הימים, בהיאספם ליחד להתהלך, על פי משפט בני צדוק הכהנים ואנשי בריתם, אשר סרו מלכת בדרך העם. המה אנשי עצת היחד, המה אנשי עצתו, אשר שמרו בריתו, הברית עם אלוהים, בתוך רשעה לכפר בעד הארץ. כלומר, הם אלה ששומרים על הסדר הנכון. הם המחפרים על ידי השירות שלהם, כי אין יותר מקדש. הכפרה הייתה על ידי הקורבנות, אבל אין יותר מקדש, אז הם מחפרים על ידי השירות, על ידי שירת הקודש. הם מתארים את עצמם ככה. ובני לוי יעמודו איש במעמדו על פי בני אהרון, להביא ולהוציא את כל העדה, איש בסרחו, סמך רש כ"ו, על יד ראשי אבות העדה, לשרים ולשופטים ולשוטרים, למספר כל צבאותם על פי בני צדוק הכהנים וכל ראשי אבות העדה. איך הם מתארים את עצמם? מעון קודש קודשים לאהרון בדעת עולם, לברית משפט,
ולהקריב ריח ניחוח ובית תמים ואמת בישראל, להקים ברית לחוקות עולם, והיו לרצון לכפר בעד הארץ. הם מאוד דואגים שאין מקדש ואין כפרה. הם עושים את הכל, אבל על ידי שירים, לא על ידי העלאת קורבנות. עוד אחד, דברי ברכה למשכיל, לברך את יראי אל, עושי רצונו, שומרי מצוותיו ומחזקי ברית קודשו, והולכים תמים בדרכי אמיתו, ויבחר בם לברית עולם אשר תעמוד לעד. הכהנים תמיד מעוניינים בדברים נצחיים. הברית היא נצחית, הכפרה היא נצחית, העדות היא נצחית, בני אהרון הכהנים הם נצחיים. אתה יודע, בסוגריים, כל אדם שקוראים לו כהן או אדון כהן או גברת לוי, כל אדם שקוראים לו כהן או לוי, הוא מבני אהרון הכהן עם שמו כהן, או משבט לוי עם שמו לוי, וכל ההטיות, לוי, לוינסון, לוי, אזולאי, זה גם כן שם של לוויים. זה יכול להיות סגל, סגן לוויה, זה יכול להיות קץ, כהן צדק, קגן, קגנוביץ', כל אלה הם כולם בני שבט לוי, כהנים ולוויים. וואו. כן, הם הצליחו לצלוח את כל ההיסטוריה אלפי שנים, ולשמור על הזהות השבטית המתבדלת שלהם. כל שאר ישראל אין להם מושג מאיזה שבט. אבל שבט לוי עד היום, תראה, נאמר להם אישה גרושה וחללה לא יישא. זה הראשי תיבות של אזולאי. במרוקו אסור היה ליהודים להיקרא בשם כהן או לוי, אז הם אמרו, לקחו את הפסוק, אישה זונה וחללה לא יישא, וזה אזולאי. בערבית מרוקאית, אזולה זה הכחול הזה שעושים את החרסינות היפות, אז זה כאילו היה מתאים לשפה ולדרישות של השלטון, אבל זה גם היה, כל יהודי ידע שאזולאי זה כהן, כן? כן, אוקיי, אז בעצם, אני מבין הרבה יותר לעומק את המונח, מה זה קדוש, כן? וקדוש, זה עוסק בכהונה ובלוויה ובמקדש ובכפרה ובכל הדברים שהתורה מצווה עליהם. אבל כשהם לא יכולים לעשות את זה בפועל, כי המקדש מחולל, הם עושים את זה בשירה, בטקס, בליטורגיה, בכתיבה, כן? מדהים. אז אוקיי, אז אני כן אשמח, לפני שעוד נתקדם, יש לי עוד כמה דברים שאני אשמח להגיע אליהם, גם החשיבות של לוח השנה העברי ודברים בסגנון, אבל אני אשמח רגע שנסגור את החלק ההיסטורי רק, בבקשה. של מה בעצם הרגע הזה מלמד אותנו. התגלית החדשה של המגילות, מגלה על התקופה שבה הן נכתבו, מה היסטורית לא מוסכם ואנחנו יכולים לגלות עליו חדש מתוך המגילות? העניין הוא שלא ידענו מעט מזער בין מה שקרה עד סוף ספר דניאל, ודניאל כאילו חוזה את בואו של אנטיוכוס. בדניאל בפרק ז' הוא חוזה את בואו של אנטיוכוס, כן? לא ידענו מה התרחש בין ספר דניאל 165 לפני הספירה לתקופת המשנה, 200. כן. כלומר, העדות הראשונה על עולמם של חז"ל היא המשנה. המשנה נערכה בידי יהודה הנשיא, נערכה בעל פה ולא בכתב, נערכה בעל פה, ולכן כל כך מעריכים בעלי זיכרון, בור סוד שאינו מאבד טיפה, כי כל אחד היה זוכר חלק, והיו כאלה שהיו זוכרים משניות שלמות ומסכתות שלמות. זה כמעט 400 שנה. עכשיו, לא ידענו כלום, או כמעט כלום, על התקופה הזאת. יוספוס, שהוא מקור ידע חשוב, כותב בשליש האחרון של המאה הראשונה לספירה, אבל כל מה שהוא אומר על המאה הראשונה לפני הספירה, ועל המאה השנייה לפני הספירה, זה המעט שהוא יודע, או מה שהגיע לאוזניו, או על יסוד היסטוריה קודמת. אבל לנו לא היה מקור עברי מהמאה הראשונה לפני הספירה, או מהמאה השנייה לפני הספירה, אחרי ספר דניאל. פתאום יש לך עולם עברי שלם, שמספר לך על מה היה. כמובן, מה היה שלהם זה חד צדדי, מזווית הראייה שלהם, ביניהם הפרושים הם אנשי הכזב, אבל אין לנו טקסטים של פרושים, כי הפרושים האמינו בתורה שבעל פה. הם רואים את הלוח שלהם כלוח מקודש, אבל אין לנו עדויות על הלוח החשמונאי מצד החשמונאים. ספר חשמונאים לא הגיע אלינו בעברית, הגיע אלינו רק ביוונית. החשמונאים כותבים היסטוריה חשמונאית. הם לא כותבים היסטוריה של בני צדוק שרבים איתם. הם מדברים בשבחו של חוניו הכהן הגדול, כי זה היה לפני הפילוג, כן? אבל אין לנו עדויות אחרות בשפה העברית
מלבד מגילות מדבר יהודה, על המאה השנייה והראשונה לפני הספירה. זה בעל חשיבות היסטורית דרמטית. זהו, זה מה שאני מנסה להבין. זה כאילו, תאר לך שהיית עושה דילית על כל המאה ה-19. תאר לך, איך היית מבין את המאה ה-20, אם היית עושה דילית על כל המאה ה-19. אז ומה מתגלה ברמה ההיסטורית על התקופה הזו? נו, אז מתגלה שהיה פילוג עצום, שהייתה מחלוקת עצומה, שהיה מאבק, על כן התקרא העם על התורה ועל הברית. היו מחלוקות עצומות. עכשיו, הם מתארים לנו, הם זה בני צדוק הכהנים, כותבי המגילות ואנשי בריתם, הם אומרים לנו שכהן רשע, זה הספרות הפולמוסית, הכהן הרשע רודף את מורה הצדק ביום הכיפורים שחל על פי הלוח שלו. תאר לך, תראה, אנחנו כולנו היום מאוד מפולגים, אבל אם יש יום כיפורים באותו יום, כולם ביום הכיפורים. לא כולם צמים, אבל כולם מכירים בעובדה שזה יום הכיפורים. אין מישהו שאומר, התאריך של יום הכיפורים לא נכון, אתה טועה ביומיים. הם, לגבי בני צדוק הכהנים ואנשי בריתם, לפי פשט התורה, לפי כפי שהם מוסרים ומבינים אותה, כפי שהם חיים אותה מימי צדוק הכהן שמשך את דוד למלך ומשך את צדוק בן אחיטוב שמשך את שלמה בנו למלך, הם אומרים שיום הכיפורים חייב תמיד לחול ביום שישי. בני חשמונאי שכיהנו במקדש והיו חייבים להיות כפופים ללוח הירח היווני, לא יכלו לעשות את יום הכיפורים ביום שישי. אז כשהיה חל יום הכיפורים של בני צדוק, הם באו לרדוף אותם ולהכריח אותם להפסיק את הצום שלהם. הם מתארים את זה בפשר חבקוק, זה ממש דרמטי. כדי להבין את עוצמת הפילוג, אני אחזור שוב. יש בינינו הרבה מאוד מחלוקות. היום יש ימין ושמאל וכאלה וכאלה, אבל אף אחד לא יבוא לחלל את ליל הסדר של השני. אנחנו יכולים להיות ביחסי עוינות ושנאה וכן הלאה. אבל אנחנו לא מתווכחים על התאריך של יום הכיפורים, ואנחנו לא מתווכחים על התאריך של ליל הסדר. כולם בליל הסדר עוצרים. גם אם לא כולם חוגגים בנוסח המסורתי, כל המשפחות נפגשות בליל הסדר, מכירים בעובדה שיש לוח אחד לכולנו. ברגע שמתחוללת מהפכה, דבר ראשון משנים את הלוח. הלוח החשמונאי, יהא מה שיהא, היה לוח לא נכון ביחס ללוח הנכון של בית צדוק. הלוח של הפרושים הוא לוח לא נכון ביחס ללוח של בני צדוק הכהנים ואנשי בריתם. זה הלוח הכי עתיק שיש, מבחינתם. המחלוקת הייתה איומה, הם אף פעם לא התפשרו. איפה בעצם המחלוקת קורית? כולם הם נמצאים פה למעשה? כן, הם ביהודה, נגיד, ביהודה, אולי בגליל, אולי למטה יותר בדרום, ביבנה, אבל אנחנו לא יודעים ידע גיאוגרפי מדויק. אנחנו יודעים שהטמינו את המגילות במערות כדי להגן עליהם, אבל הם לא חיו שם, כן? היו מי ששמרו עליהם והעתיקו, אבל הם לא חיו. כהנים היו אלפים, היו 24 משמרות כהנים. היה אצלי פה נתנאל אלינסון, אחד, אני לא יודע אם את מכירה או שמעת עליו, פשוט מין חוקר תנ"ך, פשוט שמחבר את זה נורא לגיאוגרפיה, ואיפה השבטים היו ממוקמים. לא, זה אנחנו יודעים, לפי התורה. פשוט מרתק אותי היה לראות שיחה ביניכם בהקשר הזה. לא, העניין הוא ככה, לשבט לוי לא הייתה נחלה. אלוהים אומר לו, אלוהים בתורה אומר לשבט לוי, נחלה לא תהיה לכם בארץ, אני נחלתכם. אחוזה לא תהיה לכם בארץ, אני אחוזתכם. שבט לוי היו לו ערי לוויים, בלי אדמות חקלאיות בכל הארץ, כי הם היו צריכים ללמד את הילדים לקרוא. אבל לשבט לוי לא הייתה נחלה ולא אחוזה, לכן בלי שום קשר לגיאוגרפיה המקראית, לפי ההיסטוריוגרפיה המקראית, לא הייתה נחלה שהיא שייכת לשבט לוי, כמו שבט יהודה או שבט דן או מטה אשר. אוקיי, אז הלוויים היו פזורים בכל הארץ, והם נשארו פזורים בכל הארץ. אלה שקיבלו את סמכות בני צדוק הכהנים, היו באים לשרת במקדש, 3 שבועות כל שנה או 2 שבועות כל שנה, לפי הסדר של משמרות הכהנים. היו 24 משמרות כהונה. אם נקבל את התיאור המקראי, היו ימי מילואים לכהנים בשבועיים הראשונים, בהתחלת חודש ניסן, ואז הם היו חוזרים ולומדים על כל הלכות הפסח וכל העניינים של הקורבנות, וכל מה שהיה קשור. ימי המילואים זה כמו ימי הכנה. הביטוי מילואים, דרך אגב, לקוח מימי המילואים של הכהנים. והם היו צריכים לשרת, היו 24 משמרות,
כל משמר היה צריך לשרת בסדר קבוע מראש. מצאנו מגילות משמרות של כהנים בקומראן על מאות שנים, פשוט מגילות מדהימות שהדירו יחד פרופסור טלמון עליו השלום ופרופסור קנול ייבדל לחיים ארוכים. יש לנו תאריכים מדויקים של שירות של כל משמר ומשמר. אנחנו לא ידענו על כל זה, לא ידענו שהיו מגילות משמרות. ידענו על 24 משמרות מימי דוד המלך בספר דברי הימים א' כ"ד. אבל לא ידענו איך בפועל זה יתנהל. ושם יש מגילות משמרות מדויקות, עם יום חילוף המשמרות וסדר המשמרות וכל זה. אז שוב, צריך להבין שמבחינה היסטורית, ברגע שאנטיוכוס אפיפנס הדיח את חוניו בן שמעון הכהן הגדול, ב-175 לפני הספירה. זה היה כמו צונמי על העולם המקראי. כל העולם המקראי היה ואיננו, כי זה היה מבוסס על החלוקה לשבטים, על הנבחרות של שבט לוי, על הבלעדיות סמכות הדעת של שבט לוי, ללמד את יורום משפטיך ליעקב, תורתך לישראל. כלומר, כל אדם שיודע תורה יכול וחייב ללמד את בנו, אבל הוא לא חייב ללמד את זולתו. שבט לוי היה חייב ללמד את התורה ואת המשפט לכל ישראל, והם עשו את זה במסירות. חב"ד של פעם. לא, אני לא אגיד, לחב"ד יש אג'נדה פוליטית, לוי לא היה. מעניין. לחב"ד יש הרבה זכויות, אבל עמדתם הפוליטית מוציאה אותה מכלל השוואה לשבט לוי. אני מבין לגמרי. לשבט לוי לא הייתה עמדה פוליטית. כן, ממש מרתק. אני אשמח ברשותך להתחבר לחלק הבא שאני רציתי שנדבר עליו, כי מפה בדרך ההיסטוריה, את אומרת משהו ממש מעניין שאני רוצה להיכנס אליו, שזה בעצם שההיסטוריה מתחילה במילה הכתובה. אכן כך. למעשה זה גם מתחבר ללוח השנה העברי, שההיסטוריה מתחילה כן. את יכולה בבקשה להרחיב על זה יותר, להסביר לנו מה זה אומר? כן, תראה, אנחנו מכירים שני מושגים, פרה-היסטוריה והיסטוריה. פרה-היסטוריה זה כל מה שקרה בעולם לפני היות הכתב, אוקיי? קרו המון דברים בעולם, אלא שאין לנו מושג עליהם, או כמעט אין לנו מושג עליהם, לפני שיש עדות כתובה. היום יש לנו אפשרויות שלא היו לקודמנו, עם המיקרוסקופים המיוחדים, והטלסקופים המיוחדים, וחקר המתכות, כל מיני דברים שהמדע התקדם בהם בצורה מופלאה, במאה ה-20 ובמאה ה-21, משעה התרחבה הנגישות להשכלה, משעה שהיו גאונים כמו איינשטיין וחבריו, שפיינחו את הפיזיקה והמתמטיקה והכימיה וכן הלאה. הרבה מאוד יהודים היו ביניהם, בין הפיזיקאים והמתמטיקאים הגדולים. הם הרחיבו את האופקים, הם הרחיבו את הידע שלנו גם לגבי השרידים של העבר, פענוח שרידי העבר, וגם ביחס למה שמעבר לחושים. אבל לפני המאה ה-20 והמאה ה-21 לא ידענו על שום דבר שהוא לא היה בבחינת עדות כתובה או ממצא ארכיאולוגי. ולגבי ארכיאולוגיה יש תמיד ויכוח לגבי מידת הוודאות של הזיהוי. כשאני הייתי נערה, אז קטלין קניון קבעה את המועד של חפירות יריחו מאות שנים קודם או אחר כך, לעומת מה שנקבע בהמשך המחקר. זה היה רק קרה במאה ה-20. כלומר, קטלין קניון הייתה ארכיאולוגית חשובה. אבל בין הקביעה הארכיאולוגית הראשונה ביחס ליריחו והקביעה המאוחרת, יש פער של מאות שנים. כלומר, הוודאויות של הארכיאולוגיה לפני התיקוף, נגיד הבדיקות של קרבון 14 ביחס לחומרים, היו מאוד לא ודאיות, נאמר. היו משוערות ולא ודאיות. אז ארכיאולוגיה היא לא תיעוד חד משמעי. היא יכולה להיות ככל שהמחקר מתקדם, אבל יש הרבה דברים שאין לגביהם ודאות. מכל מקום, הקנה מידה להיסטוריה, זה לא ארכיאולוגיה, אלא עדות כתובה. history ו-story, סיפור והיסטוריה, זה אותו דבר. אמרתי קודם, היסטוריה זה מה שאולי היה ואולי לא היה, שיש לגביו תיעוד כתוב. ספרות זה מה שיכול היה להיות, ויש לגביו תיעוד כתוב. כלומר, בשני המקרים יש תיעוד כתוב. פה רק הבהרה, בעצם אנחנו מדברים אבל על הכתב הראשון, הוא למעשה התנ"ך. הכתב העברי הראשון, כן. יש כתבים שקודמים לתנ"ך, למשל כתבי ההירוגליפים במצרים, למשל כתבי הלוחות השומרים, זה כתב היתדות, כלומר, נדייק, ההירוגליפים והכתבים השומרים
קודמים, לפחות ב1,000 אם לא יותר, ב1,000 שנה או 2,000 שנה, לכתבים העבריים שהגיעו לידינו, הכתבים העבריים שהגיעו לידינו מה1,000 הראשון לפני הספירה, לא קודם לכן. אין לנו כתב עברי כתוב. מה זה אומר אבל על התחלת ההיסטוריה? התחלת ההיסטוריה הכתובה היא בערך ימי בית ראשון, ימי דוד ושלמה. כל מה שלפני זה, זו היסטוריוגרפיה, כלומר כתיבת היסטוריה על מה שהיה בעבר. זה לא עדות בת הזמן, כלומר, נעשה את זה בצורה פשוטה. אין לנו מכתב של אברהם, אוקיי? לא מצאנו את קברו של אברהם, אבל אין לנו ספק שלפי ההיסטוריוגרפיה המקראית, אברהם היה גם היה. כי אם לא היה אברהם, גם לא היה יצחק ולא היה יעקב, ולא היו 12 שבטי ישראל. עכשיו, ייתכן, לצורך התיאור, ייתכן שישבה קבוצה של סופרים גאונים, בארמון, סתם, בארמון של המלך שלמה, והוא אמר להם, תכתבו לי סיפור, תכתבו לי את ההיסטוריה, ספרו לי מה היה, אוקיי? עכשיו, נתחיל ככה. אתה יודע איך קוראים לאבא ואמא שלך? בוודאי. ואתה יודע גם איך קוראים לסבא וסבתא משני הצדדים? בוודאי. יש מצב שאתה יודע איך קוראים לאבא ואמא? אוקיי, אז כל אחד מאיתנו, כל אחד, יודע את שם הדור שקדם לו, אבא ואמא, ובדרך כלל גם את שני הדורות שקדמו לו, דהיינו, סבא וסבתא, אני יודעת להגיד אפילו יותר, קצת יותר. אבל יש עוד אנשים שיודעים יותר, ובהרבה מאוד תרבויות רשמו את כל הדורות הקודמים, למשל בכתובות שאני ראיתי בצפון אפריקה, של מגורשי ספרד, כתבו את כל שם של בן שנולד לזוג שהגיע מספרד עם ספר תורה, כתב יד שבתוכו כתבו. כלומר, יש עדויות היסטוריות. אם יש דבר אחד שאתה יכול להגיד בוודאות לגבי שבט לוי, שהם כותבי ההיסטוריה, הם התעניינו בתולדות. המילה תולדות בעברית זה היסטוריה. מה זה תולדות? מי ילד את מי? איך מתחיל הסיפור המקראי? אלוהים ברא את האדם הראשון. הסיפור המקראי מתחיל בראשית ברא אלוהים. לפני שכתוב בראשית ברא אלוהים, אין לנו שום תיעוד בעברית. זה התיעוד העברי הראשון. אבל מיד אחרי שמסופר, איך אלוהים ברא את כל הנצחי, את השמיים ואת הארץ ואת האור ואת החושך והשמש, כלומר כל הדברים שאנחנו לא בראנו. הסיפור המקראי הוא גאוני, בין אם זה היסטוריה, בין אם זה סיפור, הוא גאוני, כי הוא מבדיל בין מה שהיה לפני הזמן למה שמתחיל בזמן, בין מה שיש לו מילים ומספרים, אלוהים, מלאכים ובני אדם, וכל מה שאין לו מספרים. למשל, לשמיים אין שפה ומספר. מלאכים יש להם שפה ומספר, אבל את המלאכים אלוהים ברא בספר היובלים ביום הראשון לבריאה, כדי שיהיה מי שיספר ומי שיעיד. סיפור הבריאה מספר לנו בששת הימים הראשונים על הבריאה של כל מה שנברא בלי דיבור. האדם נברא כחי מדבר. הדיבור, השמיעה, הזיכרון, העדות מתחילים עם האדם המדבר, אבל קודמים לו שניים, קודמים לו אלוהים הדובר, הזוכר, היודע כל. אצל אלוהים מחשבה, דיבור ומעשה חד המה. כן. אצל המלאכים היכולת לדבר, להעיד, לזכור, ללמד, לתעד, היא זו שמאפיינת אותם. בהיסטוריוגרפיה של שבט לוי, בספר היובלים, כתוב שהמלאך, שר הפנים, לימד את אברהם לקרוא עברית, כי אברהם גדל בתרבות של לוחות היתדות, בשפה הארמית. אברהם נולד בארם נהריים, באור כסדים, ואור הייתה עיר גדולה לאלוהים, אבל היא כתבה בשפת לוחות היתדות, בשומרית, כן? שפות שקראו להם שומרית, אכדית, אשורית, בבלית, שפות נהדרות, אבל הם כתבו בכתב היתדות. השפה העברית נכתבה כשפה אלפביתית. יש עדויות עתיקות מאוד מהמערות בסרבית אל-חדם, שמצאו שם דברים שנחשבים התחלת השפה העברית, אבל זה לא טקסט, זה כאילו הודעות קצרות. הטקסט העברי הקדום ביותר זה ספר בראשית. ספר בראשית, מועד חיבורו המדויק שנוי במחלוקת, אבל אין שום מחלוקת על העובדה שהוא הטקסט העברי הראשון. הוא שייך לימי בית ראשון, אולי ימי דוד ושלמה, אולי אחר כך, אבל הוא זה שמתאר לנו את ההיסטוריה היהודית. אין לנו סיבה לפקפק שאם שלמה הוא בנו של דוד, ודוד הוא בנו של ישי,
אין לנו סיבה לפקפק שסב סבא שלו היה יהודה, ואם היה יהודה היה יעקב, אם היה יעקב היה יצחק, אם היה יצחק היה אברהם. כלומר, באופן עקרוני, ההיסטוריה שכותב שבט לוי, היא היסטוריה שמבוססת על לידה. איפה מתחיל המיתוס? איפה נגמר המיתוס? ואיפה מתחילה ההיסטוריה? אני יכולה להגיד לך בוודאות, אני בטוחה שכשאתה אומר לי שאבא שלך ואימא שלך קוראים להם, לצורך העניין, יעקב ורחל, אין בזה צל של ספק. מבחינתך זו עובדה היסטורית שאי אפשר לחלוק עליה. וגם השמות של סבא וסבתא שלך, זו עובדה היסטורית. הסופרים שכתבו את מגילת ספר בראשית, הייתה להם היסטוריה שהגיעה עד לאברהם, נאמר, או משהו כזה. זה לא כל כך הרבה דורות. בהרבה שפות משתמשים באותה מילה בדיוק לסיפור ולהיסטוריה. באיטלקית אתה אומר סטוריה, היסטוריה, זה אותו דבר, אין שום הבדל בין היסטוריה לסטוריה. בלטינית, באיטלקית, בצרפתית, זו אותה מילה בדיוק. אם אתה אומר היסטואר, זה אותו דבר, הסיפור וההיסטוריה. הסיפור המקראי מתחיל בתולדות. אחרי הפרק הראשון של בראשית, מיד מתחילים בתולדות. בהתחלה, נגיד, הפרקים הראשונים על אדם ועל המשפחה הטרגית שמתחילה בקין והבל, כי אז כן היום אחים הורגים אחד את השני, עמים שהם אחים הורגים אחד את השני למרבה הצער, ומרבה הצער והכלימה, לא התקדמנו מימי קין והבל. אבל לחזור להיסטוריה והיסטוריה, בעולם המקראי שעוצב בחלקו הגדול, על ידי כהנים ולוויים משבט לוי, ההיסטוריה מתחילה מהמילה הכתובה, והמילה הכתובה מתחילה בתולדות. מי היה אבא של מי? מי היה סבא של מי? ואלה עובדות שאי אפשר לחלוק עליהן. הם מאוד אוהבים עובדות ודאיות, ולכן הם כל כך מפרטים בפרקים הראשונים של ספר בראשית, מפרק ה' ואילך, זה ספר תולדות אדם. הם מספרים לנו על כל סדר הדורות. אתה יודע שבין האדם הראשון ועד אברהם עברו 22 דורות. מאברהם ועד משה עברו רק 7 דורות. 7 דורות, אנשים שעוסקים בכתיבה ותיעוד והיסטוריה, ושבט לוי היה מי שעסק בכתיבה ותיעוד והיסטוריה, זה לא קשה לזכור, כן? רבני, למשל, אתה יודע שבעדה האתיופית, יש להם קייסים שזוכרים 7 דורות לאחור את ההיסטוריה של המשפחה. הם לא מרשים לאלף להתחתן עם בית, כי הם אומרים, לפני 6 דורות, הם התחתנו אלה באלה, והיה נגיד נולד ילד לא טוב. הם יודעים את סדרי הנישואים והתולדות, מי נולד ומי הוליד וזה, הם זוכרים היטב היטב. כלומר, במקום שלא היה תיעוד כתוב, בהחלט שמרו וזכרו רבני העדה, הקייסים, הכהנים, הלוויים, הסופרים. הסופרים, חלק גדול מהם, היו כהנים ולוויים, לא כולם, אבל חלק גדול מהם היו כהנים ולוויים, אבל כל לוי היה סופר, כן? כל לוי היה חייב לדעת לקרוא ולכתוב. לא כל לוי היה יכול לשרת במקדש, כי לוי שנולד כבעל מום, לא יכול היה לשרת במקדש, אבל הוא בהחלט יכול היה ללמד ילדים לקרוא ולכתוב ולספור. מכל מקום, במקום שלנו, בהיסטוריה שלנו, התולדות, מי הוליד את מי, זה השלד ההיסטורי, שלגביו אין שום סיבה לפקפק. אנשים לא משקרים על השאלה איך קוראים לאבא ואימא שלהם, אלא אם כן יש להם סיבה נפשעת להסתיר את זה. זה משהו שאתה עונה עליו בוודאות ובבהירות. תשאל אותי, איך קוראים לאמי? לאמי קראו לאה, לאבי קראו שמואל, איך קראו לאבא של? אני יכולה להגיד כמה וכמה דורות. אבל המקרא עובד על הבסיס הזה. לאבא של אברהם קראו תרח. אנחנו לא יודעים מה שם אמא שלו, אבל לאבא של אברהם קראו תרח. ולאברהם היה אח שקראו לו נחור. כלומר, ההיסטוריה המקראית מבוססת על הדבר האחד שאי אפשר לחלוק עליו. מי האבא של מי? מי הבן של מי? כן? זה הציר המרכזי. כלומר, זה השלד שעליו בנויה ההיסטוריה המקראית. מדהים. עכשיו, על השלד הזה מוסיפים בעלי ההשראה את הסיפורים שאתה לא יודע אם הם מיתוס או היסטוריה. סיפור נפלא כמו קריאת ים סוף, ייתכן שהיה, וייתכן שלא היה. לצורך העניין יכול להיות שהיה צונמי נורא, והים נפתח, יכול להיות. כלומר, אי אפשר לשלול שום דבר בסיפור המקראי. ייתכן
שהיה מעמד סיני, וייתכן שלא, אבל הגאונות של לתאר את מעמד סיני, או הגאונות של לתאר את המעבר משעבוד לחירות דרך חציית ים סוף, זה נפלא. אתה יודע, ייתכן שהייתה רעידת אדמה גדולה, והים נפתח, הכל, זה לא יוצא, אבל הנקודה היא לא האירוע הגיאוגרפי, אלא הגאונות סיפורית היסטורית. לשזור משזר שמחבר 9 כפות מציאות עם כפית אחת דמיון או השראה או רוחב אופקים. נאמר, המטרה שלהם הייתה לספר סיפור בלתי נשכח. הם הצליחו, או איך שהם הצליחו. אין אדם בעולם המערבי שלא שמע על ספר בראשית או על יציאת מצרים, כן? הם הצליחו לספר סיפור בלתי נשכח, כשהם בחרו לדבר על אל שאין לו גוף ואין לו דמות הגוף, אבל לדבר הוא מדבר היטב. את קולו אתה שומע, את רוחו אתה שומע, גם אם אתה לא ראית אותו מעולם. הרעיונות שלהם היו נשגבים, וזה שהם בחרו לאפיין את האל הזה כבורא, כיודע כל, וכמי שמאמין בקדושת החירות ובעריצות העבדות. הפסילה הגורפת של העבדות והשיעבוד של בני האדם, זה התרומה הגדולה של העולם המקראי, כי החירות היא קודש קודשים, לכן אנחנו חוגגים את חג החירות מדי פסח, והעבדות או העריצות האנושית או האפליה האנושית היא הרוע בהתגלמותו. הלוואי והיינו מאמצים את ההבחנה הזו כבסיס ותשתית לכל דבר ביחס לכל אדם, בלי קשר. כל אדם זכאי לחירות, כל אדם זכאי לשוויון, מכל העמים ומכל הלאומים ומכל המינים. את הזכות היסודית הזו התורה מקדשת, ואת זה כדאי לזכור. ממש, אז רק הדבר שאמרת מקודם בהקשר הזה, זה שהחירות של ימי החירות בשנה. כן, 70 ימי חירות יש לנו. זה הבשורה היהודית. 70 ימי חירות יש לכל יהודי ולכל אדם שחי בקהילה יהודית, הרי זה פלא. אני אומרת, זה לא משנה אם זה היסטוריה או סטוריה. זה סיפור גאוני על הערך החשוב ביותר לכבוד האדם, חירות. זה סיפור גאוני שאומר שלמספרים יש קדושה נצחית, ולאותיות יש קדושה נצחית. ומה זה נצחי? כוח הבריאה שלהם אף פעם לא מתפוגג. אנחנו יכולים להשתמש באותיות ובמספרים ככל שתרצה. זה אף פעם לא מתבלה. זה בעצם לברוא בעזרתם. אנחנו בוראים בעזרתם, בוודאי, אנחנו בוראים זיכרון, ובוראים עדות, ובוראים יצירה מוחשית, ויצירה מופשטת. אנחנו בוראים ויוצרים ומעידים ומתעדים וזוכרים ושומרים באותיות ובמספרים. זה המתת האלוהית ברוח אלוהים שניתנה לנו. אנחנו לא נצחיים. אבל הדיבור שלנו עשוי להיות חורג מגבולות זמננו כן. ובמקומנו. הדיבור בכל מובניו, כן? אתה יכול לפסל אותיות, נגיד כמו פסל, ואתה יכול לכתוב באותיות, ואתה יכול לנגן באותיות, אתה יכול ללמד באותיות. האותיות הן נצחיות והן מתת אל. המספרים הם נצחיים. אתה יודע שבפרק הראשון של בראשית, גם אם אין לך שום קשר לאמונה, אתה אומר כל יום, יום ראשון, יום שני, יום שלישי, למדת את זה בספר בראשית. אלוהים בחר ללמד אותנו בפרק הראשון של ספר בראשית, את חשיבות הספירה השביעונית, להבדיל בין ימי חול ליום מקודש. הבסיס, כל הברית כולה מבוססת על הברית השביעונית הזאת, כן? מדהים, כן. טוב, רחל אליהו, כרגיל, היה ממש תענוג, ממש תודה שהגעת. תודה רבה. היה פשוט מדהים, באמת. תודה רבה, שמחתי לשוחח איתך, ושמחתי לעסוק בדברים של תורה ועבר וזיכרון ומחלוקת וזיכרון אחד וזיכרון חלופי. תמיד כדאי לנו לזכור שאין אף פעם רק סיפור אחד, תמיד יש כמה סיפורים, והרבה פעמים סיפורים מתחרים, והרבה פעמים סיפורים שרואים בצורה שונה את הסיפור. אולי אני רק אוסיף עוד משפט אחד. אותו חנוך בן ירד שהזכרנו אותו בהתחלת הסיפור כמי שהביא את הלוח משמיים, הוא חנוך מטטרון שרבי עקיבא, ראש הסדר החדש, מספר איך היכו אותו והילקו אותו 60 פולסא דנורא. זה לא סיפור תמים, אין סיפורים תמים. לכל סיפור יש מי שמספר אותו ויש לו אינטרס בסיפור. לרבי עקיבא היה אינטרס להפסיק את קדושת הסדר הכהני, שחנוך היה הגיבור המקודש שלו. הוא רצה סדר אחר, אוקיי? אין סיפורים תמים. תמיד היו
זיכרונות חלופיים, תמיד היה מאבק על הזיכרון, מאבק על ההיסטוריה, מאבק על הסמכות, ומאבק על ערכים מקודשים. על דבר אחד לא הייתה מחלוקת בעם ישראל אף פעם, חייבים ללמד את כל הילדים ממין זכר לקרוא. אילו היו מלמדים גם את הילדות, העולם היה נראה אחרת. תודה רבה לך. ממש תודה, ממש תודה.